אוקיי, אז קודם כל שלום על הציבור היקר, אני אגיד ערב טוב, ליל י' בשבט. וראשית אני אפתח באמת בתודת אכסניה לבית הכנסת שבט אחים של הקהילה האלג'יראית כאן בגבעת שמואל, שקיבל אותנו וזיכה אותנו לקיים מצוות זיכוי הרבים. תודה גם לציבור, שזה לא דבר פשוט ולא מובן מאליו, ציבור קהל קדוש שטרחו והגיעו לפה, והגיעו בימים וטובים של חורף, קר, ערב שישי, הרבה הכנות מרובות לליל שבת קודש, ודחקו את עצמם כדי להגיע לשמוע את הערב הזה, לשמוע את הסיפור, סיפור שלי, תכף אני אציג את עצמי, ולהביע השתדלות כלפי הקדוש ברוך הוא, שבן אדם רוצה לבוא לעשות תשובה, אז הוא צריך להראות איזה משהו באמת שהוא רוצה שיפתחו לו את הלב, כי אם לא יפתחו לו את הלב הוא לעולם לא יעשה תשובה. הוא יישאר מתנדנת כל ימי חייו בעולם הזה, ולא יצליח להתקדם לכלום. אז קודם כל אשריכם על הזכות שזיכיתם אותנו לקיים מצוות זיכוי הרבים, ואשריכם שלקחתם החלטה ממש ביום כזה קשה, שאנחנו ממש ידענו שמי שהביא אותו לפה הקדוש ברוך הוא בערב הזה, זה בן אדם בעל זכות. שום דבר לא מובן מאליו, כל אחד שנמצא פה נמדד בזכוכית מגדלת. אולי לקהל המרוחק יותר ששומע את מה שאני אומר, זה נשמע קצת, נשמע לו ונדמה לו, הוא חייב במציאות שאין עליו שום השגחה, יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל נעשתה פה השגחה מתוקדקת על כל אחד ואחד שיגיע לפה. כי מדברים כאלה יכול להיות שבעוד שנתיים, אנשים ששמעו פה דברים, משהו יזוז אצלהם, ואנשים יתחילו להתחזק לכיוון תשובה ותשובה שלמה. ובדי כל אחד מכם כבר יודע ושמע סיפורים על כאלה שבאו ערב אחד, לשיעור אחד, להרצאה אחת, ומשם חזרו בתשובה. אז בזכות ההשתדלות הגדולה שלכם הזאת, אנחנו נפנה כולם פה ביחד, כנשמת ישראל קדושה אחת, לבית דין של מעלה שיזכה אותנו, שתהיה סייעתא דשמיא גדולה בערב הזה, וכל אחד שישמע את הדברים האלה, הם לא ישתכחו ממנו, הם יישארו בו והוא יהרהר בהם, אחרי הערב הזה יום ועוד יום ועוד יום, ומשהו מהם ודאי יחלחל לו, משהו מהם בוודאי יגרום לו לעשות מעשה ולהתעורר, לעורר את הנשמה שלו שהיא זאת שהחליטה אותו וגרמה לו לבוא לפה ולהיות כאן עכשיו. אני רוצה להגיד שגם הערב הזה, זכות הערב הזה יעמוד לרפואתו של אורן נתן בן אורלי ז'קלין, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכהו לרפואה שלמה, יסיר מראשו את הגידול וייתן לו רפואה שלמה ובריאות וחיים טובים, וזכהו לקיים את כל המצוות בשלמות הגוף, ובעזרת השם יזכה לקיים מצוות וללמוד תורה כמו כל בן ישראל. אין נא רפאנא לו, אין נא רפאנא לו, אין נא רפאנא לו. בעזרת השם גם נברך את אמא שלו אורלי, שטרחה רבות כדי להקים ולהעמיד את הערב הזה, שזה לא דבר פשוט בכלל, הפרסום שלו והמון המון לוגיסטיקה מסביב כדי לעשות את זה. ובעזרת השם תזכה עם הזמן, הקדוש ברוך הוא כמה זמן, ואם מיד, שתרווה רוב נחת מבנה אוראל, ותזכה לגדל אותו בשלווה, בשמחה, ולראות ממנו נחת, ולראות אותו מתחזק בתורה ובמצוות, ויזכהו הקדוש ברוך הוא לקיים מצוות. ויהיה ערב הזה לעילוי נשמת הצדיק רבי ניסים מויאל, רבי ניסים בן רחל, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, שמסתלק מן העולם הזה השבוע הזה בצער גדול. הערב תשמעו בסיפור שלי, תשמעו דברים גדולים מאוד על הצדיק, מה כוחו של הצדיק בכלל ומה כוחו של הצדיק בפרט, צדיק רבי ניסים מויאל, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. בסיפור שלי, שאני כבר אומר את זה מראש, שבעזרתו ובזכותו אני נמצא פה היום. ומספר לכם את הסיפור הזה, מקיים את מצוות זיכוי הרבים, ובעזרת השם נראה הצלחות. מה שרציתי להגיד זה, לפני הכל, שבדרך כלל אני פותח ככה את ההרצאות שלי, אני רואה את הפרצופים שלכם עכשיו, אתם מביטים בי, מתבוננים, ככה זה בהתחלה, תכף תראו איך הבעות פנים שלכם משתנות. ואני רוצה שתבינו שהדברים, האינפורמציה שאני מעלה לכם עכשיו, היא קשה לתפיסה בשכל, היא לא קשורה לעולם הזה. כל אחד מכם יודע, הדברים האלה כתובים בזוהר הקדוש, חלק מהדברים בעזרת השם
אם יזכני הקדוש ברוך הוא, כמו שאתם רואים, הבאתי ספרים, אני אצטט לכם מהספרים דברים שיותר יבהירו לכם כל מצב שקרה במקרה הזה, איך הוא מפורט ואיך הוא מתואר. בכתובים. אז הדברים שאני מעלה ויציג אותם, קשים לתפיסה בשכל. אבל מה שמקשר אותנו עכשיו כולנו פה ביחד, זה משהו רוחני. כן? אם אני עכשיו יושב פה בחברת גויים, אני אנסה להעביר את התחושות הרוחניות שלי לגויים, זה לא יעבוד. אבל כל יהודי שיש פה ונמצא בו, יש בו נשמה, הוא יחוש את מה שאני אומר. הוא יחוש את אמיתות הדברים, הוא ירגיש את האנרגיות שיש בדברים שלי, רק בגלל שיש דבר מקשר אותנו כולם, זה הנשמה. אז אני אתחיל בסיפור, אני מקווה שעזרת מכילה, אני לא מיישר מבט עזרת נשים, אבל כמובן שאני עם כל אחד ואחד פה ומקווה ויעשה כל מה שצריך כדי שהדברים יהיו ברורים לכל אחד ששומע. לא באתי חס ושלום להפחיד בדברים שאני אעלה, לא באתי לגרום צמרמורות לאף אחד ולתת לו חומר למחשבה בלילות, אבל באתי רק לזכות אתכם שתדעו ולעורר לכם את הדברים שאתם כבר יודעים בוודאות, כמו ששמעתי פה מהקהל, יודעים את הדברים, רק באתי להראות לכם איך בפועל כל מה ששמעתם על העולם הבא ועל העולמות המפחידים ומלאכי חבלה והעונשים והפריאה של העונשים, באתי להשמיע לכם עכשיו, תשמעו איך זה קורה באמת. אז כמו שאני לא אמרתי, אז קודם כל נעים עוד שמי אילן לב, ואני לפני 5 שנים עברתי חוויה ששינתה לי את החיים מקצה לקצה, חוויה שהיא לא של רגע, חוויה שהיא לא של משהו בר חלוף, אלא חוויה של תקופה, של זמן, שעברתי אותה ונחשפתי לדברים בעודי חי, לא על ידי איזה מוות קליני, קוראים לזה מוות קליני, בן אדם שהקדוש ברוך הוא הפיל אותו למשכב, המית אותו, לא המית אותו לגמרי, הוא הגיע לבית דין של מעלה, החזירו אותו ומספר כל מיני חוויות. אלא הייתי הקדוש ברוך עשה את הסיפור הזה הפוך, ושונה לגמרי, שרק דרך זה אמרו לי אנשים, מה זה דבר לא שגרתי, אתה חייב לספר את זה. אלא כל הדברים שקרו, קרו איתי בעודי חי. היחשפות ליצורי בריאה מעולם האמת, בעודי חי, כמו שאתם יושבים מולי, ככה נחשפו מני הדברים האלה. אציג לכם מי אני, מי אילן לב, לפני 5 שנים, הייתי אדם חילוני, גמור. למה אני אומר גמור? שאין לו שום הכרה, שום ידיעה, ואין לו שום עניין של דבר תורה. אולי אני לא יודע אם פעם בחיי עשיתי קריאת שמה. הייתי חי את העולם, את התאוות, מהתאוות שמציפות את כולנו היום, תאוות הממון, כבוד עצמי, גאווה, יש לו בית גדול, יהיה יותר גדול. וכולי וכאילו, וככה אדם בן אדם מבזבז את עצמו והולך בהבל ויהיה בא לו. אז אנחנו, אחרי תקופה של 42 שנים כאלה, בא הקדוש ברוך הוא החליט שהוא עושה איתי שינוי, יוצר את זה. מה שנקרא, באה מידת הדין ופרעה במכה אחת ממני. כל בן אדם יש לו שאה, שזה כלי רוחני, שהוא בו ממלא את כל ההבנות שלו מזמן, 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 לזמן. כל יום הכיפורים עושים איתו חשבון, רואים מה המצב, נותנים לו קצת איזה איסורים, כדי על חשבון האיסורים לקזז לו שהמכסה לא תתמלא. אבל בהבנותינו הרבים היום בדור הזה, כמו שאתם רואים, הרבה אנשים חוטאים וחטאים שיש עליהם עונשים גדולים מאוד, של פגם הברית, של זרע לבטלה, של כל מיני עריות. לא מקיים את מצוות תפילות כראוי, לא עושים הרבה הרבה דברים שהמחיר עליהם, לא שומרים על טהרה וקדושה, טהרת המשפחה, טהרת הבית, דברים שהמחיר עליהם הוא עצום. שגם בן אדם כשהוא עושה תשובה, כמה הוא בתשובה שלו אחרי זה, אמנם תשובה התריס בפני הפורענות, בסדר, אז עכשיו הוא עושה תשובה, העונשים לא יבואו, נעצרו. אבל הוא עדיין מקולקל בתכלית בשורש שלו. הוא צריך לתקן את זה בשמיים, הוא צריך לעשות את התיקונים האלה. והתיקונים האלה צריך לעשות אותם פה שהוא עוד חי. אם הוא עושה תשובה, הוא יעלה לשמיים, צריכו לתקן אותו. את התיקונים האלה אתם מכירים, שמעתם על המקומות האלה, דברים לא נעימים, זה גלגולים לא נעימים. אז אני מתחיל את הסיפור שאני מתחיל לפרט פרטים מסודרים. לא צריך לשאול שאלות, מעט לעת אתם תראו שכל המידע יסתדר לכם ויתמלא. אז אני בגיל 42, בקירוב, הייתי כבר נשוי, בזמן הייתי אבא לארבעה ילדים, הייתי בעל חברת קייטרינג, שהייתה חברה גדולה, קייטרינג לאירועים. השאיפות שלי היו בחיים זה איך אני קונה בית פרטי, ואיך אני מסדר את עצמי לעתיד,
עם כסף, עם ביטחונות, עם כל מה שצריך. פתאום ברגע אחד החיים השתנו לגמרי והמצב הכלכלי התחיל להיות קשה, העסקים כשלו בצורה קשה מאוד והנפילה הייתה ממש מהירה. מהירה, מהירה מאוד. עד כדי כך למצב שכבר הגענו למצב של פת לחם, מוגבלים בבנקים ומסובכים עם כל הרשויות. יושב אני בבית ולא מבין מה לעשות. ובתוך המציאות הזאת של הבלבול הזה, החוסר ודאות, שמה שנקרא כבר אובדן תקווה, זאת אומרת הצרות שכבר כביכול נכנסתי אליהם, אני לא רואה איך אני בתוך מחזור חיים אחד יכול לצאת מהם. ואז בתוך הזמן הזה, אני יושב וזה ערב אחד בבית, יושב מול המחשב, וכמו שאני יושב מול המחשב, ברגע אחד, פתאום מצטמרר כל גופי, ואני מרגיש באופן קשה מאוד שנכנסה אליי איזושהי אישות הביתה ברגע אחד בשעת ערב, נכנסה אליי איזו אישות מפחידה הביתה, ויש לי פחד אימה ממנה ואני לא רואה אותה. זה משהו רק בתחושה, אתה מרגיש, אתה יודע, פה נכנס הביתה משהו רע מאוד. זה משהו שקשור בחיים ומוות. מי שקרא, למד, היה בשיעורים, שמע שיעורים ביוטיוב, דברים כאלה, יודע, מבין. יש לו רושם מסוים על הדברים. אבל במצב שאני הייתי, לא הבנתי, הייתי בבלבול גמור, לא הבנתי מה זה. אבל זה לא משנה, שמע שלי ידעה. לכן הייתי בפחד אימה, לא יכול לעצום עין. הדבר הזה נכנס הביתה ולא רוצה, אני לא מרגיש שהוא עזב, הוא כל הזמן נמצא לידי. וזה מין מציאות שאני כל הזמן נזיז את הראש לצדדים, אולי הוא יבוא מאחרה, אולי הוא מצדדה. אני ממש בסכנה של משהו כמו רדיוס של מטר ממני סביבי, בכל רגע הוא יכול להפתיע אותי. נתפס מוזר, זה לא מסתדר. לא נתקלנו במציאות כזאת. אתה מסתדר, אתה רואה משהו, אתה יודע שאם אתה פוחד ממשהו עם סכנה, אם יכנס שרי הביתה, אתה תראה אותה, אתה רואה ממה אתה פוחד. תסביר את זה לאנשים ככה, הסבירו, הם לא הבינו על מה אתה מדבר, לא אין פה כלום. יחשבו מיד תולים את זה, משהו כנראה שתבש בבן אדם הזה. לילות ככה, זה לילות. עד הבוקר, יש בי ידיעה שאם אני עוצם את העיניים, אם אני נרדם, אני נחשף לסכנה הזאת, ומה שנקרא, אני משאיר את ידי בידיו. של אותו משחית, של אותו מזיק שהגיע, קיבל רשות לפרוע, ואני ממש תלוי על חוט עכשיו, אם הוא יפרע ממני, חזה שלום, או לא יפרע ממני. כמו הרבה שמעתם על אנשים שישבו לבד בבית, אישה יצאה מהבית, השאירה את בעלה, יצא רגע חזרה, פתאום היא רואה אותו, יושב על הספה, יורד לו קצב מהפה, כל הפנים שלו מעוותות, קיבל אירוע מוחי. מאותו רגע השתנו החיים של שניהם לגמרי, במכה. הוא לא מתפקד בחצי גוף, והדעת שלו נותקה בחצי. חצי מהדעת שלו לא קיימת. היה אצלו משחית חבלה, לא רצה, לא היה דין על האישה שתראה איך זה קורה, אחרי זה הוא נחשף רק אליו. היום שאני בקשר עם הרבה ציבור שיוצרים איתי קשר, וכמעט אין הרצאה אחת שלא פונה אל האדם בסוף ההרצאה ומדבר איתי וחושף בפני דברים מהסוג הזה שהוא חי איתם. הוא חי איתם, ומרבית האנשים גם נופלים לקבר ביחד עם הדינים האלה איתם. וחבל, כי אפשר להציל את זה. ומה שקרה במציאות הזאת, שאני כן שיתפתי את אשתי מיד, שיתפתי אותה בסכנה הזאת שקורית פה. לא ידעתי איך להסביר את זה אפילו מה זה, אבל ככה זה הימים. עוד יום ועוד יום ועוד יום, זה לא נגמר. לאט לאט הכוח שלי מותש. נתנו לי ככה איזושהי תקופה מסוימת, לשמיים, נתנו לי איזשהו אורך זמן שאני בלבל הזה, בערף פחד הזה אני אהיה ונעבור לשלב הבא. כמו שאמרתי כמה ימים טובים אחרי זה, אני כבר בכוננות, אני יודע, מגיע ערב, כבר שאלתי שאלות, מה לעשות, כל מיני עצות, סבתות, אמרו לי תדליק נר, תשים על ידך, תזרוק מלח בכניסה לבית, מלח, מלח בכניסה, שזה מבריח. מה מבריח? את מי זה מבריח? מה זה? בפני מה אני אמור להתגונן? מה הולך פה? זה פחדים שהלווה והיה לי כלי להעביר לכם אותם. זה משהו רוחני, זה פחד, אימה שבאותו רגע נופל על אדם, פחד שהוא לא פחד, פחד כזה. כשאני אפרט עכשיו את הדברים יותר, ניכנס לפרטים, אתם תבינו למה אני מתכוון. פחד, שבן אדם עכשיו נקלע למצב שרודף אחריו כלב, בא לנשוח אותו כלב גדול שברח, שתחרם איזה חצר, יהיה לו פחד, אבל הפחד זה פחד של הגוף.
זה לא פחד של הנפש. הנפש והנשמה יודעת שלא, בסופו של דבר היא תצא החוצה. היא לא תנזק. הפחד הוא פחד של הגוף. הפחדים שאני מדבר עליהם זה פחד של הנפש. הנפש יודעת שמה שבא לפה עכשיו, יתפוס אותה, ייקח אותה, ייקח אותה למקום שתגב תשמעו את התיאור שלו, וייסר אותה על נפשה יסורי אימים. לא ירפה ממנה. אין למות. ככה עברה התקופה הזאת של השלב הראשון, אחרי זה הגיע שלב שני, ערב אחד אני מיישב ככה, ופתאום הפחדים, זאת אומרת, הרגשתי תמיד ברגע של שקיעה, זה הזמן שמותר להם לבוא ולפרוע פה את הדינים שלהם, הגיע אותו משחית, אני לא רואה אותו, התרגלתי, אני מרגיש מיד שהוא הגיע, דרך אגב, אני אומר, תראו מישהו יישב פה לבד עכשיו בבית הכנסת, תלמד, פה לבד בשולחן, בכיסא הזה שמולי, ופתאום יגיע איזה מישהו מאחר בשקט, ככה, ממרחק מסוים הוא ירגיש את הנוכחות שלו. הוא ידע שיש מאחר מישהו, הוא ירגיש ויסתובב. יהיה לו קשה להפתיע אותו. אם הוא כבד חושי, מטושטש, הוא לא יחוש. אבל אדם נורמלי, ממרחק מסוים, רדיוס מסוים שמישהו מתקרב אליו, הוא מרגיש את הנוכחות שלו. אבל הנוכחות של הבריאות האלה, זה נוכחות לא סטנדרטית. זה מצמרר לך את נשמתך שאי אפשר לתאר. כמו שאמרתי, הגיע השלב השני, איזה ערב אחד, אני יושב ככה, מתכונן לפחד הזה, ופתאום אני רואה איזה קטם שחור כזה, עובר ככה בבית, מקצה לקצה. זה קצב תנועה, זה לא אנושי, זה לא איזה משהו בשר באדם שהולך, זה קצב לא מהעולם הזה, זה בריאה חיצונית. גם זה משהו שאתה מרגיש, זה משהו לא מפה. פה כבר נתנו לי טיפה, הנה ראית. זה עליית מדרגה. אתה מבין שאתה בבעיה גדולה, נקלעת לבעיה, ואין לך אף אחד בעולם הזה שיציל אותך מזה. הרי האנשים שאתה רואה שאני שומע, שאני מספרים לי, שהם נמצאים במציאויות האלה, אני תכף אספר לכם כל מיני מקרים, שומרים את זה בסוד. הם יודעים שתוך כדי זה הוא יכול למות. בלי להספיק לעשות תשובה, והוא ימות ככה רק מהבושה. הוא לא יספר את זה. אני בא עם המציאות הזאת וכל הזמן שיתפתי את אשתי וכל הזמן הייתי רואה בפחדים האלה, אני יודע שאם אני נרדם, זהו. אסור לי להירדם. מרגע חשיכה, אני בידיעה ברורה, אף אחד לא לימד אותי את זה, לא קראתי בספרים. אני יודע שאם עצמתי את העיניים, הגוף עכשיו שוער, מציל אותי. כמובן שאין שלטון ביום המוות, כל אחד יודע את זה, כשמגיע... מי שמגיע, לא נאמר את שמו בלילה, כשהוא בא לקחת בן אדם, הוא בא וצריך לקחת אותו ברחוב בצעריהם, הוא יבוא ויקח אותו. הוא ייחשף אליו, הוא יראה אותו בצעריהם, רק הוא יראה אותו, והוא ייקח אותו בבן אדם הזה. הגוף ייפול. ככה אנשים נסו להציל אותו, אבל הוא כבר מזמן לא פה. זה לא יעזור כלום. אבל אצלי, כנראה הרשות הייתה, אבל לא היה גזר דין חתום. יש להם את כל הכוח כבר לבוא לקחת אותי, והקדוש ברוך הוא שומר שזה לא יקרה כרגע. שומר את זה לראות וזה מה שכל הזמן הרגשתי בידיעה, שאם אני אחיה תלוי בתגובה של מה שקורה איתי עכשיו במצב הזה. בהתאם לתגובות שאני אגיד, יוחלט בבית דין של מעלה, מה שנקרא עין פקיחה, עין מלמעלה מסתכלת עליי, רואה אותי, בוחנת אותי כל רגע, מה קורה איתי. ופה יש אורחים בקהל, גם בעזרת נשים, וגם פה, שקשורים למי שעכשיו אני אציין, שיודעים את הסיפור ושמעו עליו, וגם על הסיפור שלי, במהלך התקופה הקשה הזאת של מה שקרה איתי עכשיו, שכבר נחשפו אליי אותם, מהלכי חבלה שהם טיילים סביבי ונחשפים, קטעים כאלה, רק מהצדדים אני רואה אותם, לא חשיפה עדיין ודאית מולי, עדיין בצדדים שאני רואה אותם, נודע לי על שני חברים, אני הייתי רוכב אופנוע, אותם מטורפים שנוסעים בשבת, בכביש לים המלח, לירידות של סדום, הלוך חזור, והם מוכרים את החיים שלהם, כאילו קנו אותם, קיבלו אותם בשקל. מסכנים את עצמם, סכנת. ופה במצב הזה, אותם אנשים, התפרסמה מודעה שידיעה שנפטרו מן העולם שתי רוכבי אופנוע, בעל ואישה שעברו על אופנוע בשבת, נסעו בשבת, ואפו מהאופנוע והתעסקו ריסוק. חזק מאוד בגדר הבטיחות ומתו מיד על המקום. אותו חבר ואשתו, הייתי בקשר טוב איתם, מכיר אותם. אבל לא ידעתי שיש לאותו חבר, יש לו אחות. יש לו אחות צעירה.
ובדרך לא, דרך לא, דרך במקרה הזה, איך זה פלאי פלאים, אני לא אכנס לפרטים, איך הקדוש ברוך הוא עשה משמיים לחבר את אחותו עם אשתי מיד, ותוך כדי זה שמדברים, זאת רוצה לנחם את זאת על מות אחיה, ופתאום זאת באה ומספרת לזאת מה קורה איתנו, והנה מסתבר שאחותו בקשר ממש טוב עם הצדיק רבי ניסים מויאל. בעזרת השם שנשמתו תלמד עלינו זכות, וילמד עלינו זכות, שבעזרת השם, בעזרת הערב הזה, אנשים פה יקבלו את הדברים. והנה, מקריית גת, נכון מאוד. אבל הייתי אצלו לפני איזה 3 שנים, 4 שנים, הוא גם כבר היה במצב שהוא, אתה יודע. נכון מאוד. בקיצור מה שאני אומר, היא הביאה אותנו, היא הסבירה לנו, אנחנו תיארנו את הדברים, הסתבר שהיא בקיאה בדברי קבלה קצת, והיא יודעת מהעניינים, ואמרה, תשמע, המצב של אילן מסוכן מאוד, אתם חייבים ללכת לרב, חייבים. אני אז הייתי בידיעה, מה זה רב? מי זה רב? אלה שומעים עליהם בטלוויזיה, ההוא שם נתפס על מעילה, ההוא שם גנב, מה זה רב? אבל בפנים בפנים, הנה עכשיו, היא מחלחלת לי עוד ידיעה, בזמן שאני עומד פה מולכם, בפנים, בפנים ידעתי שרב יציל אותי. הפה ולחוצה הוציא, מה זה רב? זה... לכן כמו ששופטים אדם בבית דין של מעלה, יבוא ויגיד, מה, מאיפה אני ידעתי את זה? זה לא יעזור לו כלום. את הדין שלו יחטוף. כי כשבן אדם יוצא מן הגוף, האמת נשאר משהו באמת ידע, תת מודע, שאנחנו קוראים לזה תת מודע, מה שקיים בו רוחנית, שהוא בא לעולם הזה, מה הוא בא לתקן, מה הוא צריך לעשות, מה מותר, מה אסור, הכל הוא ידע. על זה הוא ישלם. פה אני ראיתי את זה. אני יודע שאני צריך לגש לרב. ומצד שני, קיים בי עוד איזה מרכיב חיצוני יותר, שאומר לי, מה, תראה בטלוויזיה, מספרים, מה זה הכל, אני לא מאמין באף אחד. אבל היא באה ואמרה לי, אותה מכרה, אני מכירה את הצדיק רבי ניסים מויאל, אתם חייבים לגשת אליו. חייבים, רק הוא יכול להציל את אילן מהמצב הזה, כי זה מצב מסוכן מאוד שלא יכול להמשיך הרבה זמן. סופו של דבר היא הביאה אותנו לצדיק, וכשנכנסנו לצדיק היא אמרה לנו מה קרה, תשמעו צדיקים מדברים מעט, מדברים מצומצם בקושי, ספק אם תבינו מה הוא אומר לכם, אולי הוא מוסר לכם איזה מסר, הוא גם לא יחזור עליו פעמיים. אני מציע לכם שאני אכנס איתכם, אני אוכל לעזור לכם לתרגם את מה שהוא אומר. איך שנכנסתי לצדיק, אנחנו נכנסנו מה קרה, אשתי ואני אחר כך. הם נכנסים, לא, הוא לא מתייחס. כשאני נכנסתי, ראיתי שהוא מיד, כי גם לי, גם בי הסקרנות, לראות מי הצדיק, לבחון אותו. איך נראה צדיק, איך נראה רב, איך יושבים מול רב. ופתאום אני רואה שהוא מתביית עליי במבט כזה שאי אפשר לתאר. הוא לא מצמץ בעין, הוא לא עזב אותי לרגע, הוא מסתכל עליי, ואז מושיט אצבע ואומר לי, אתה עברת הרבה. והוא היה עדיין, היה לי מבולבל היצרה, מי התוקף אותי, כן, מה זה הרבה, אפשר להגיד את זה על כל אחד. ואז התחלתי מיד, הרגשתי צורך להשתפך על השולחן שלו. משהו מבפנים, זה עמוק עמוק, הרבה יותר מהרצון שלי להגיד דברים, זה משהו בדחף פנימי עמוק, רוחני, שאומר לי, תציל את נפשך, תגיד לו כל מה שצריך שיציל אותך. אם אתה יוצא ממנו, אין לך לאן ללכת. ואני מגיע לשם, אני מתחיל לצב, והוא לא מקשיב, הוא פתאום מתחיל לרשום. צריך לעשות פדיון הנפש, צריך לעשות תיקון הנשמה וכל מיני דברים, ונותן לנו איזשהו תיקון. ואני ממשיך לדבר, והוא רואה שאני כבר, ומה שעובר עליי, אני נסער ברמות כאלה. משם הוא הבין את המצוקה שלי, והוא פנה לאשתי. נתן לה את הטופס, אמר לה, הנה זה התיקון, 12 יום. צריך להדליק כל יום נר, לעילוי, צדיק אחר שרשום פה. וצריך לקרוא את מה שכתוב פה, 12 יום. ואז אני אגיד פה משהו לעזרת נשים, זה מקוון. שהוא סיים איתי, הוא ניגש, פנה לאשתי, ובא ואומר לה, יש לך משהו אחד מסוים שמציק לך, ופנה בדבר אישי שאין בכלל מציאות להגיע אליו. אי אפשר להגיע, זה לא...
פה ברגע הוא שבר את המציאות. שבר לי את המציאות ואת של אשתי. אם הוא הגיע לדבר כזה, משמע הוא ניזון ממקורות החיים שהם לא שלנו. אשרינו, אשרינו שאורת זיקה אותנו והגיע. והנה, הבנתי בו ברגע שהוא ניזון ממקום אחר, הוא לא ניזון ממה שאנחנו מדברים, בלה בלה בלה, שומעים, מדברים, מעבירים מידע, קוראים אותו, הוא ניזון פה בידיעה שאי אפשר להסתיר ממנו כלום. כשיצאתי החוצה הוא מביט בי ומסתכל עליי ככה במבט, אומר לי, תהיה חזק. משום טוב את המשפט? שתי מילים, תהיה חזק. למה תהיה חזק? מה, מה שאני עובר, יותר ממה שאני עובר, אני צריך להיות יותר חזק מזה, למה? מה מצפה לי? לא אמר מילה. הגענו הביתה, בגדול אני אבהיר. ברגע שהצדיק מתחיל לעשות את התיקון, הוא מתחיל לדרוש אותי מנסית רחה למי שאני כרגע שייך אליו, לא נאמר את שמו, לא יעזור כלום. תראה מן העולם, אקספרס אליו. ואוהי לנשמה שמגיעה לשם לעולמות האלה. תגב אני אפרט. מפה התחילו מלחמות. לא מוכנים לוותר אליי. ואני יודע, עדיין נשארה הידיעה הזאת, שבכל יום אני יודע, ברור לי מאליו, שאם אני עוצם את העין, אם אני נרדם, אני בסכנה ממשית. הנה, מפה אני מתחיל לעלות שלב. הימים, התחלתי לספור 12 יום, אני כבר גם, הנה עוד דבר בידיעה, אני יודע שאם נגמרים ה-12 יום האלה, יצאתי מזה. למה שאני ארגיש ככה? מאיפה אני יודע? יש לי בידיעה, אם ה-12 ימים האלה עברו, אני יצאתי מהסיפור הזה. קיבלתי את החיים שלי בחזרה. עכשיו אני צריך להיות עסוק באיך אני עובר את ה-12 יום האלה. והדברים התחילו לעלות במכה. פתאום מחלחלת אל הידיעה עמוקה שאי אפשר להסביר. תכף אני אתן לכם גם ראיות לזה. אני ידעתי, הגיע לי ידיעה, שאני צריך להודיע לאשתי להיפרד ממנה, אני הולך להיפטר מן העולם. ידיעה, ברורה. תדאג, תדבר מה שצריך לי עם האישה, אתה הולך להיפטר מן העולם הזה. מהר, מהר, טיק-טק זה קורה. ראיתם כמה נפטרים, תגידו איך הוא ידע. שבוע לפני שהוא נפטר, הוא אמר שהוא הולך להיפטר. היה לו חוב במקולת, הלך שילם אותו. היה לו איזה סכסוך עם איזה אדם, הלך עשה איתו, מה שנקרא, הלך ועשה איתו שם, אישר את האדורים. הוא ידע, ובאמת, כמו שסידר את הדברים, והלך. בא אשתו, בזה, אשתו שם בשבעה, יושבת, הוא אומר, תראה מה זה, איך ידע? איך ידע? איך ידע? היה בניתוח קשה מאוד. כמר את הניתוח הזה, יצא ממנו בריא ושלם. אחרי הניתוח, מה נשאר עכשיו? עכשיו הוא יבריא. עברית, התייצב. עכשיו נפלה עליו הידיעה שהוא הולך להיפטר מן העולם. אז את הדברים האלה, כיוון שאני מדבר עם יהודים, כולם יודעים. אין אחד שלא ראה ולא נתקל במציאות הזאת. איך בן אדם מדבר על זה שהוא נפטר והוא נפטר? זה מה שקרה איתי. בידיעה ברורה, ממש, ומה אני יכול להגיד? מה אומרים דבר כזה? אתה יודע שאתה פשוט הגעת, ממש הרגשתי כמו ילד, ניגשתי לאשתי, אמרתי לה, תשמעי, אם אני לא אהיה פה, תפני לאבא שלי שיעזור עם הילדים, אם יהיה בעיות עם כסף, אין מה... זה אבסורד שלא נתפס בשום היגיון ודעת, קטנה כמו שלנו. אי אפשר להבין את זה. והנה מאותו לילה התחלתי לעבור התגלויות קשות מאוד שאי אפשר להבין אותם. אני אנסה לתאר לכם כמה מהדברים, אשריכם תצליחו לקבל את מה שאני אומר, כל אחד בהתאם לזכות שלו, הדברים ייכנסו לו, או קליפות יבואו ויחסמו אותי, ואני לא אצליח. אז בעזרת השם, שיעזרו לי משמיים, שכל אחד מכם יקבל את הדברים האלה. אני כל הזמן מזכיר את זה, שלא ישכחו אותנו מבית דין של מעלה, המעמד הזה, מעלת זיכוי הרבים. זה לא סתם שיעור, לבוא ללמד אתכם עוד איזה הלכה, אלא זה לבוא ללמד אתכם את הקו הישר. לאיפה צריך לחזור ומה צריך לתקן, מהר, כל עוד אפשר. אני פתאום איזה לילה אחד, אני ככה, כל הזמן ממעקב אחרי מהחוגים. מגיע שעת ערב, כבר
נועל ערב בבית, כבר אשתי מקלחת את הילדים, הולכים לישון וכבר אני מתחיל להיות ככה, הנה עוד מעט אני הולך להישאר לבד. עוד מעט אני הולך להישאר לבד, ואז יש לי לאט לאט נרדמת. אני, מה אפשר לעשות? הנה נשארתי לבד. כל האורות בבית הולכים. אני יושב על הספה ככה מקורבל, אני לא מחכה מאיפה. כי אתה חש את האישויות האלה, מלאכי חבלה ואותם דינים, אתה חש אותם שהם קרובים אליך פחד אימה. ועכשיו כבר אמרתי, הם מתחילים, כל מיני שחורים כאלה, כתבים שקטם שחור, עבר, מפה לשם. זה בית רוחות רפאים. הבית שלך נהפך לבית רוחות רפאים, אתה חי בדבר הזה. הנה זו שתיים ומשהו לפנות בוקר. אני מסתכל לשולחן של הפינת אוכל, אני כבר במצב של, כבר סוג של אדיש, אני מרגיש שאני נטוש, אני כבר, זה, הלוואי שתקבלו את הדברים, תבינו אותם, אני מרגיש שנדחיתי מן העולם הזה, אני כבר בין שני עולמות, אני יודע שאני כבר לא שייך לעולם הזה, אין לי כבר עניין של מי, כי אין לי למי לספר, מי יבין מה שאני אומר, אני פתאום רואה מעל השולחן של הפינת אוכל, פתאום יצא לי, נוצר לי מן העולם, איזה כדור שחור של פיח כזה, שהוא יוצר ככה, מתחיל לפתוח את עצמו, וזה אשן סמיך בתנועה של אש, של להבות של אש שחור. מתחיל לייצר את עצמו, ככה נהיה כדור כזה, עומד בגובה של מטר, מעל השולחן פינת אוכל, היה לי שולחן ארוך כזה, והוא עומד ככה ואני מסתכל עליו ככה. ופתאום מהמקום שהוא עומד הוא מתחיל, הוא נפתח, התחיל להביע את עצמו כמו נחש, לא סתם נחש, לא סתם התומעה, מה זה הנחש? תנועה גלית של נחש עד הקצה השולחן, זה המקור שלו פה, והוא התארך עד הקצה השני של השולחן, ואז סגר את עצמו, חזר לשם. איך בן אדם מסוגל לגייס כוחות נפש לראות דבר כזה? ודאי שהקדוש ברוך הוא השאיר בי, את כוחות ההיגיון והדעת להישאר, מה שנקרא צלול, להבין מה אני רואה, להבין את המצב. זו הסיבה שהוא לא נתן להם רשות לקחת אותי. משום שהייתי נבחן על התגובות שלי, מה אני עושה עם מה שאני רואה, מה אני מחליט. זה כמו אלקטרודות לחולה לב, לא עלינו, חייבים לו אלקטרודות, מחברים אותו ל-EKG או משהו, בודקים את הדפיקות של הלב. פה מדובר על אלקטרודות עמוק לתוך הנשמה שלך, אלקטרודות בוחנים את רחשי לבך, הוא מעמוק, עוד דברים שאתה לא יכול אפילו לפרש אותם בשכל, כבר שומעים את הקולות שיש לך, האם אתה מבין שאתה הולך לעשות תשובה. ובדבר הזה עוד החשפויות, עוד החשפויות, והנה באותו יום אני מספר לכם שאני מפה ממשיך, הגעתי, הוזמנתי, נודע לי על הפטירה של אותם מכרים, ואני הולך להלוויה שלהם, ושאני חייב ללכת. הייתי במצב, אני כמעט כל הרצאה אומר את זה, שזיכה אותי היום הקדוש ברוך הוא במציאות של טכנולוגיה, שאין מכשיר כמעט שלא מצלם. כל דבר מצלם. מצלמות קטנות, בקלי קלות, הנה אתם רואים. לא הייתה לי תמונה אחת שבכלל בתקופה הזאת חשבתי או מישהו חשב לצלם אותי. אם מישהו מכם היה רק רואה תמונה אחת איך הייתי נראה, לא הייתם מתארים לעצמכם. זה גוף בלי חיות. חיות מועטת רק, השאירו לו, אם יחזירו לו את יתר החיות שלו באמת, או שהוא גם זה תקף יוצא. לא הייתם מעלים על דעתכם, הייתם רואים תמונה אחת איך מי שעומד מולכם עכשיו, איך היה נראה. זה לא פנים של דיכאון, זה לא פנים של איזה מחלה, זה פנים של מת. אני מגיע להלוויה, הבנתי שאני חייב, זה עניין של משהו מוסרי. אני חייב ללכת להלוויה של האנשים האלה. הם היו פעילים מאוד בחתונה, היינו רוכבי אופנוע, הם היו פעילים מאוד בחתונה שלנו, והיינו קשורים באיזה גשר עץ גדול, שבנו לנו עד החופה, שנכנסנו רכובים על אופנוע עד החופה. היינו עד כמה מטורפים היינו אז. והרגשתי שאני חייב לעשות להם את הכבוד הזה. אני מגיע להלוויה, כשאני חוזר מהלוויה, אני מרגיש, יודע, דרך אגב, שקראיתי מה שקראיתי, אני כבר לא כשאר האדם. פתחו לי דלת לעולם האמת. פתחו לי דלת לעולם הרוח. אני כבר רואה דברים וחש דברים שאדם אדם לא אמור לחוש אותם. אני רק אעצור עצירה שנייה. הבריאה נבראה בצורה כזאת, אם אני אחבר איזה גם טיפה קצת למדע, תראו שהיום הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצורה כזאת שיש דברים שאנחנו לא יכולים לראות אותם, וטוב שאנחנו לא רואים אותם.
נסו לדמיין עכשיו מה קורה מצב, אם הייתם רואים את כל גלי הרדיו, איך זה נקרא, RDS, כל גלי הרדיו של כל התדרים שיש בעולם באוויר עכשיו. הייתם רואים גלים, זה היה משגע, מטרף את הנפש, אפשר לראות את זה. תנסו לדמיין מצב שהייתם מצליחים לראות כל מיני מקומות, דגירה של חיידקים בכל מקום. חיידקים. בכל מקום הייתם רואים גידולים, גידולים של חיידקים, לא הייתם יכולים לחיות עם זה. לא הייתם יכולים לראות את זה. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא עשה, שלא נוכל לראות את כל הבריאה שחיה איתנו פה ביחד, הבריאה הרוחנית. אם היינו רואים את זה, בגמרא מסכת ברכות, מתואר, בדיוק כך אפשר כן לעשות דבר כזה ולראות, צריך שמי שעושה את זה ורואה, אין דרך חזרה. והוא לא נשאר בדעתו. ואני פה במקרה הזה אומר לכם שפתחו לי את הדלת לראות, אבל נתנו לי את הכוח כדי להתמודד עם זה. זה איסור. והנה אני חוזר מההלוויה הזאת, ואני מרגיש שיש פה משהו איתי ביחד. עכשיו זה לא מסתדר, כי עד כה כבר למדתי שאותם מזיקים באים אליי רק משעת נקודת, רק משקיעה. מצד כוכבים יש להם רשות, הם יורדים ורואים. ודרך אגב, איזה אימא אחת שסיפרה לי על בנה, שהיום מושפז בחולי נפש, במקום בריאות, בריאות הנפש, סיפרה לי שהבן שלה היה נרדף על ידם, היה רואה אותם בלילה, היה נמצא בחוץ, רואה אותם איך הם יורדים ובאים אליו, מהרקיע, יורדים, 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 בטיל, רואה אותם ובאים אליו. והיום מטרפים אותו עד שלא עליהם, הוא הגיע למצב של בריאות הנפש. ובקיצור, אני מגיע מאותה הלוויה, ואני מגיש שמשהו נמצא איתי, ולא עוזב אותי, אני לא יודע מה זה. ואני כבר מתכונן לקראת ערב, אני יודע שעכשיו אני צריך להיות בכוננות, להכין את עצמי, בשעות היום הייתי משתדל ממש לישון לצבור כוח ללילה. אבל גם המתח הנפשי הזה, הוא שוחק את הבן אדם, תוך עניין של כמה זמן הוא נשאר כוח. ופה הגיע המצב הזה, הנה הגיע ערב, ואני נמצא שם בסביבות השעה קצת אחרי חצות. אני כבר מוצא את עצמי עוד הפעם לבד בבית, לבד, ער לבד. אף אחד מבני הבית לא חש את הדברים שאני חש. פתאום אני מסתכל לכיוון המטבח, אני רואה איזה כדור אור לבן כזה בוהק, של אור שהוא לא מהעולם שלנו. אי אפשר לדעת, זה אור מבריק ובוהק, שהוא לא דומה למנורה או משהו. מיד שאתה רואה זה אתה נבעל. אור לבן! ואני מסתכל באור הזה, ואני בידיעה ברורה, אני יודע שהאור הזה, זאת הנשמה של הנפטרת, אשתו של חברי, שנפטרה על האופנוע, אני יודע שזאתי, ואני יודע שהיא פה, עכשיו, ועוד יותר מזה, בידיעה ברורה. יש בן אדם עכשיו שיגיד לי משהו, אז אני בידיעה, כי למה? כי זה עבר לי דרך האוזן. אז שמעתי, אני תולה את זה בזה. אבל הדברים הרוחניים זה שם, או מה שנקרא, שם בליבו. אנחנו היום חיים במציאות שהקדוש ברוך הוא תחם, סגר אותנו. אין לנו דרך לדבר, ליצור קשר, גם לחשוב עם עצמנו שלא באמצעות כבית אותיות. כל אחד שמנסה למצוא לעצמו איזושהי תחכום או איזה משהו, לא יצא מזה. אין לו דרך ליצור קשר. וגם שם, אז הרגשת את זה. לא, אנחנו, כן, לא, זה לא קשור לזה. אנחנו מדברים, אין לנו דרך ליצור, לצאת מהכבית אותיות האלה, אי אפשר. גם אם אני חשוב עם עצמי. אבל הקדוש ברוך הוא בא לבן אדם, מה שנקרא, שם בליבו, בום, יש לו ידיעה. פתאום מרגיש איזה דחף לבוא, לחזור בתשובה, ללכת לבית כנסת, בא לו להתפלל, בא לו לעשות איזה משהו. הוא מרגיש את זה, אין לו הסבר לזה. שם לו את זה בתוך הלב, ואותו דבר, שם, והוא בטוח בזה, הוא יודע כמו שאמרו לו את זה. זה ברור, אפילו יותר חזק מזה. ואני יודע שזאתי, ואני גם מרגיש עליה שהיא מרחמת עליי, והיא באה לפה מהלוויה שהייתי שמה, שמה, כן? היא הגיעה איתי הביתה, היא מרחמת עליי על המצב שאני נמצא בו, ואני יודע שהיא גם מסתכלת עליי ברחם, היא לא יכולה לעזור לי. אין לה בכוח לעזור לי במצב שאני נמצא בו. וברגע אחד הדבר הזה נעלם. היא רואה את כל הדינים האלה שסביבי, והיא לא יכולה לעזור לי בשום דבר. אני מקדם את הסיפור הזה, הימים מתחילים לזרום שם, 12 יום, אמר הצדיק, סופרים את הימים, התחלתי להיחשף לדברים, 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 עכשיו אני פה כבר במציאות, שאני יודע שיש לי ידיעה שאני הולך להיפטר מן העולם. אני רק ממחיש את הדברים לידי המחשה, כמה פעמים ראיתם אנשים הלכו לישון בלילה, נגמר, לא קמו. אני אישית נחשפתי מאז התשובה שלי כמה, בגיל 40, עם 2-3 ילדים, הלך לישון, בום, לא קם, נגמר. יכול להיות דבר כזה? ומה תתלה? זה קשר רפואי?
עלה למעלה, היה עליו דינים, נתנו לו, אתה לא יודע, הקדוש ברוך הוא מתנהל עם כל אחד ממכם, כל אחד מנועל, יודע בדיוק מה הקדוש ברוך הוא שם לו בלב, מה הוא צריך לתקן, וככל שהוא מתבגר, הקדוש ברוך הוא שם לו עוד יותר, תתקן מהר לפני שיהיה מאוחר. כל אחד מידת הדין, אני תכף אקרא לכם, מידת הדין רודפת אחריו, הולכת, מה שנקרא, מרחפת אחרי צעדיו, על ההבנות שלו, על החטאים שלו, על הזרע לבטלה שלו, מהם שהוא התחתן הוא בועל נידה, השם ירחם מה שהוא הולך לעבור. הוא ואשתו. ותראו את יוטיוב בדור הזה, זה משהו מדהים, הסרטים, זה משהו שלא יש זכות באף דור אחר. תראו על אישה שבעלה נפטר, הוא חוזר אליה בחלומות צועק, צעקות אימים. היא הלכה לצדיק. אמר לה, בוודאי שהוא צועק. את הכשלת אותו בנידה כל החיים. והיא באה צועקת לצדיק, אבל מה אני עשיתי לו? אני בחיי נשבעת לך, מימי שמעתי כבודי אליו. לא עשיתי לו כלום, מעולם לא פגעתי בכבודו. אבל באה והכשלת אותו בנידה כל החיים שלך. והנה אני פה רואה, אני אומר לכם, כל הקדוש ברוך הוא מדבר עם כל אחד מה הוא צריך לעשות, כל אחד יודע, אבל אף אחד לא יודע על השני. הנה עכשיו אתם יושבים פה, כל בן אדם פה זה סיפור, עולם בפני עצמו, יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. החברו לא יודע. כשתבוא מידת הדין, פתאום פרח במכה אחת, קרה מה שיקרה חס ושלום, זה אחרי שנתנו לו עולה, נתנו לה, נתנו לה, נתנו לה עזרה, והיא לא עשתה מה שהיא עשתה, במכה אחת זה נגמר. ושימו לב שעשית רעך פה שולט בה, שולט חזק, מגורם לנו בלבול, שבן אדם עושה את החטאים, חבר שלו רואה שהוא עשה חטאים, אבל תראו, הכל כזה, כל כך דינמי, אין לנו מציאות שאנחנו ביחד יותר מדי זמן. כל כמה שנים בן אדם, השכן שלו עבר דירה, או שהוא עבר דירה. הכל כזה, אם עבד במקום, עבר לעבוד מקום אחר, או שחבר שלו עזב את העבודה, כל כזה מהר. ככה שאתה לא יכול ממש לשבת, לראות בן אדם, אם ראית את החטאים שלו, כן, ואתה אומר, בוא נראה מה הקדוש ברוך הוא עושה איתו. חפץ חיים פעם כתב על זה מאמר גדול, והיה עוקב אחרי, אז בגלות, בתפוצות היה אפשר באמת חי קהילה יהודית, לאיפה לך יהודי? זאת הקהילה פה הוא חי והבנים שלו והבנים, אם היה קצב אז הקצב, הבנים שלו היו הקצבים של הקהילה, הבנים של הבנים שלו היו הקצבים, ככה זה היה. חפץ חיים היה רואה לאורך שנים, לפעמים אחרי 30 שנה, הפיראון על האבונות של הסבא, הנכדים שלו, כולם נפטרו. מספר דברים מזעזעים, אין דבר כזה, כל דבר שאדם עשה, הוא ישלם אותו. אז הנה תראו מצב פה, תראו איזה מציאות של בלבול. אתם כולכם פה ביחד, אף אחד לא יודע על השני, מה הקדוש ברוך הוא שם בליבו של כל אחד, מה הוא צריך לעשות. אף אחד סיפור שלו לא דומה לשני. כל אחד ירד לעולם הזה, כמה זכות אבות עומדת לו, שתגן עליו. אז הנה אני ממשיך את הסיפור שלי. הגענו עם הדבר הזה, ואני מרגיש שמשהו גדול מאוד הולך לקרות, ופה אנחנו עולים עוד מדרגה בעזרת השם, ופה אני אספר לכם דברים מעולם האמת. פה הגעתי למצב של אפיסת כוחות. הרגשתי שאני כבר לא יכול להישאר בלילה. תוך כדי ידיעה שאני יודע שאם אני נרדם, משחק שלי מחור. והנה, ואני לא נרדם דרך אגב, אני לא נרדם בחדר שינה, אני פוחד, סגור לי. אני יודע שאני צריך לישון בסלון ככה עוד איכשהו החלל פתוח, ואני מתחנן לאשתי, בבקשה תישארי איתי פה, תישארי לידי. לקחנו איזה ספת נוע, ספפה כזאת, ישלנו עליה ככה ביחד. אני ממש כמו ילד, זה אובדן. אי אפשר לתאבד, בן אדם מאבד את הביטחון שלו, מאבד, כי זה לא פחדים שאתה אומר, שמה, אם יבוא מישהו, יבוא איזה גנב, אני... זה לא זה. והנה נרדמתי. עכשיו תקשיבו טוב. יש פה יהודי שנמצא פה שסיפר לי סיפור מאוד יפה. לפני שאני מספר מה שקרה לי, אני מתמצת את זה. שסיפר לי על איזשהו עורך דין, לא מזמן, עכשיו זה היה ביום עצמאות, שעשו שם יום שלם מרתון, יום עצמאות זה היה, שבא אותו עורך דין שסיפר שם בבן זכאי, על המקרה הזה שהייתה איזו עובדת או מנקה, רוסייה, שאמרה שהיא עובדת במקביל, היא עובדת אצל העורך דין, אבל עובדת במקביל באיזה בית חולים גריאטרי. אני חושב שהעובדת היא גויה, נכון? אז היא באה ומספרת לו אותו ארדין, לא, מוזר אצלכם היהודים שם, כל אדם לפני שהוא נפטר, הוא פתאום מתחיל לצעוק שם, לא, ועכשיו אנשים במצב גריאטרי, ברור לכם באיזה מצב הוא נמצא. בא אותו בן אדם, או זה נפטר או נפטרת, לפני שהם נפטרים, כמה לילות לפני זה, היא מתחילים, לא, תיקח אותו ממני, תיזהרו, הצילו, תקחו, כל מיני דברים כאלה מוזרים. הרפואה שם טוענת, כנראה הוא כבר מטושטש מבולבל בדעתו, ואז הם נפטרים. כל אחד יכול לקרוא בזוהר הקדוש בדיוק איך קורה. כל אחד ממכם פה, אם תרצו או לא תרצו, גם אני
מתפגש עם מלאך המוות. המפגש איתו הוא קשה מאוד. ועדיף שהוא נפגש איתו, עדיף שהוא נפגש איתו, שהמפגש הזה, הוא יהיה מוכן למפגש הזה. שהמפגש הזה זה עמל של חיים שלמים. הנה עכשיו אני אספר לכם מה קרה לי. באותו לילה שאני נרדמתי, ברגע הזה על ספת נוער, בסלון, פתאום נפתחו לי שתי עיניים. לא ברור, אני ישן. נפתחו לי זוג עיניים, אני רואה. אני רואה את התקרה, בדיוק בתנוחה כמו שאני ישן, הגוף שלי ישן, אני רואה את התקרה, אני רואה את הכל, הכל ברור, אני רואה הכל. אבל מה הצבעים, מי שמתעסק בגרפיקה, בפוטושופ, יודע מה זה סטורציה, סטורציה זה רוויה, גלגל הצבעים, הרוויה של הצבעים, כאילו הצבעים של העולם נהיו מלנכולים יותר, אפורים, עצובים יותר. אפורים, אפרפרים, הכל, אדום בגוון אפרפר, לבן, גוון, הכל כאילו נפל. אני מרגיש פחד גדול, אני מרגיש שאני חשוף, משהו לא בסדר פה. אין לי ידיים, אין לי רגליים, אני פתאום נהייתי כדור של אור. פתאום ראיתי מי אני באמת, כדור של אור. נחשפתי פתאום, התעוררתי, השאירו אותי בידיעה שאני אראה, ואז פתאום אני רואה איזה דבר שחור וסמיך, מגיע אליי מלמעלה ואין אפשרות לברוח ממנו, אני לא יכול לעשות כלום. הוא מגיע אליי והוא מטפטף את עצמו, תקשיבו טוב להגדרון, כמה חשבתי איך להגדיר את זה, מטפטף את עצמו כביכול לתוך העיניים שלי, כמו טפטופת של דיו, שמטפטפים דיו לתוך מים, מה קורה לדיו? הוא מתחיל להתנהג ככה, בצורה גלית ונמל בעין, ככה הוא התחיל להתנהג בי. ולאט לאט השחור הזה אותם וסוגר לי את כל העיניים. ואני מנסה, זה מה שיש לי, אין לי זרועות, אין לי ידיים, אין לי רגליים. נהייתי כדור של אור, החיות שלי, זה הנשמה. הוא נכנס אליי, והוא לאט לאט מתחיל לסגור אותי, לקסות לי את כל אור העיניים. ואני מנסה כביכול, מה שאני משחזן, מנסה, כאילו מה שיכולתי לעשות זה רק ככה, לנסות להילחם איתו. לאט לאט נסגר לי כל העיניים, חושך, וזה חושך שמי שלא ירא שמיים גמור, יגיע לאור החושך הזה ויראה אותו, זה החושך של השאול. בו ברגע, חושך מצרים, אני לא רואה כלום. והנה האור הזה, המצב הזה שעכשיו נהיה לי חושך מצרים, אני לא יודע איפה אני נמצא, איבדתי שליטה. בו במכה אני מרגיש, בום, במכה, הוא העלה אותי, שאב אותי מעצמי, אז הבנתי, נפלטתי מהגוף שלי, הוציא אותי החוצה במכה. במכה כמו וקום, בלה אותי, אני עכשיו בתוכו. מאותו רגע נתקפתי לפחד חרדה עצום. הבנתי שפה קלטה עליי מה שנקרא, קלטה עליי הרע, זהו. מפה אני לא נמלט עכשיו, אין לי כבר מילות. עכשיו תראו מה זה, אדם מה הוא באמת יודע, הוא יודע הכל בתוכו. תקשיבו אותו למה שאני עכשיו אומר לכם. כמו שהוא בלה אותי אליו למעלה, אני בידיעה ברורה לחלוטין שעכשיו אני צריך לקום, אני כאילו מדמה את זה שאני בתוך החושך הנוראי הזה יושב ככה, בפחד אימה, אני מבין שזהו, פה זה נגמר. אם נפטרים, הם יכולים לבוא ולספר לכם, כל אחד איך נפטר, הייתם רואים כמה משותף ממה שאני מספר קורה. צרה שהם כבר נגמר, נהפכו לסיפור, עבוד, אין להם את האפשרות לבוא לספר לכם. והנה אני נמצא שם ואני מרגיש דחף גדול בחושך הזה לקום ולצעוק צעקות אימה, שאני יודע היום גם בוודאות, אני לא יודע גם מכל הקהל הקדוש שנמצא פה, מי באמת היה מסוגל לקום בכזאת עזות, בתוך פחד אימה כזה, לקום ולצעוק, לקום על הרגליים, רגליים, זה אני מדבר, זה מדומה רוחנית, לקום, לעמוד ולצעוק את הצעקות שאני צעקתי, ואיזה צעקות? תשמעו מה אני אמרתי, אני צועק, זה לא הזמן שלי, זה לא הזמן, ואני צועק ולא מפסיק, אני בידיעה שזה מה שנשאר לי לעשות. להילחם איתו אני לא יכול, אין שלטון ביום המוות. הוא כבר לקח אותי, נגמר. אבל לקח לא לקח, תראה עד איפה הקדוש ברוך הוא מתח איתי. צעקתי צעקות אימים, זה לא הזמן שלי. מה זה לא הזמן? איפה אתה יודע מה הזמן שלך?
עוד ראייה, בן אדם בפטירה שיגיע לבית הדין, הוא ייתן תשובה על כל דבר שהוא ישאל, הכל הוא ידע בכל רגע שהוא יעמוד מולכם, ויקפור בדברי, זה מה שנקרא, שלמה המלך עשה דבר כל כך יפה בספר משלי, הוא דימה את כל הדמויות בישראל, בנה אותם בצורה כזאת, מה זה חכם וצדיק? מה זה כסיל? מה זה לץ? מה זה פטי? ברא אותם והגדיר אותם. כסיל זה אדם שיודע את האמת בוודאות גמורה, אבל הוא רוקם לעצמו כל מיני סיפורי בדיה שישמשו לו סיפורי כיסוי למען יכסה את עיניו ויסתיר את עצמו ללכת בדרך השקרית שלו. הסיפורים, הבדיות שלו משמשות לו ככסות עיניים כמו של בהמה. הוא יודע מה צריך אבל הוא הולך בדרך השקרית שלו שהיא דרך התאוות, הוא לא מצליח להשתחרר מהם. אבל הוא בידיעה ברורה, הוא יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. לא רק יודע, גם מרגיש. זה כסיל. והלץ בא ושומע את הדברים האלה וניזון מהסיפורים השקריים שלו. אז אני ידעתי, והנה אתם רואים ראייה שאני בא ואומר לכם, עכשיו ראו עוד דבר יפה. אתם נמצאים פה כולכם, יש בינינו עכשיו קשר רוחני, אתם חושבים שאני עומד פה בשר ודם, ואתם שם בשר ודם, אבל יש בינינו קשר רוחני חזק מאוד, אתם נשמות, אתם חשים בדיוק מה יוצא מהפה שלי. יש מציאות שאף אחד לא יכול לבטל אותה. דברים שיוצאים מן הלב נכנסים מן הלב. אתם מרגישים עכשיו, אם אני עכשיו אומר לכם דברים מהלב או שאני מוכר לכם סיפורים. ואם בן אדם נמצא במצב הזה שמרגיש את זה בסיפורים, ידע קל וחומר על עצמו באיזה מצב של קליפות קשות יושבות עליו, אוטמות אותו מדעתו. מה זה אדם שנקרא הביטוי? אז אנחנו לקחנו את זה בביטוי, כן? אבל מה זה אדם מטומטם? זה אטום וסתום. מטומאה, מקליפה שאוטמת אותו, סוגרת אותו בצורה שלא נותנת לו להבין שום דבר עם מה שהוא באמת רואה. אדם ששומר על קדושה וטהרה מנוטרל מהרבה הרבה הרבה קליפות, משול לאדם שהוא באמת צלול, הוא מסתכל והוא רואה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מול העיניים, הוא רואה ומרגיש אותו, מרגיש אותו ממש. ויש בן אדם שהוא לא הולך בדרך תורה ומצוות, הוא לא מלומד מן החוכמה, אני למדתי ראיית חשבון, אבל זה לימודיות, זה לא חוכמה. ללמוד את החוכמה זה ללמוד את החוכמה שאנחנו לומדים. התורה שלנו הקדושה, כל אחד בדרגה שלו, מתחיל ממקרא, מפשט ומתקדם, מתקדם, כשמגיע לסודות הקבלה ומגיע למדרגות גבוהות, אז הוא מבין מהחוכמה, ניכר את החוכמה על פניו. אבל לבוא ללמוד, זה השערו שלצערנו, כמו למדנו לא מזמן חנוכה, מה זה המתייבנים? אנחנו מרביתנו מצא מציאות של התייבנות, אנחנו הולכים בדרך הגויים. אנחנו מבחינתנו הכבוד, זה בכסף, בית גדול, אוטו גדול, או איזה תואר. מה זה תואר? זה לימודיות, זה דברים שקשורים לעולם הזה. זה לא החוכמה, הוא לא נגוע בחוכמה. אם הוא יהיה בצרה, הוא יצטרך ללכת לחכם. הוא לא יגיד לצרה שלו, תשמע, יש לי תואר שני מאוניברסיטת כך וכך. זה לא יחזיק לו שקל, אין לו כלום בחוכמה. הוא יצטרך ללכת לחכם שיעזור לו, לפתור לו את המצב שהוא נמצא בו. והנה אתם רואים לראיה שאני אומר לכם שזה לא הגיע הזמן שלי. והנה ברגע אחד, כמו שהזוהר הקדוש מספר, שמלאך המוות בא לבן אדם, תקף אקריא, ואני עכשיו באמת אעצור, תקף ואני אקריא כדי לעשות לכם סדר. אם לא, זה ישמע לכם סלט ירקות. בוא ברגע, בחושך הזה שאני נמצא, ברגע אחד שאני צועק, פתאום הכל נדלקה אש בעירה של גיהנום סביבי, כולי אש מכל הכיוונים. השחור שנבלעתי עליו, אני לא יכול ללמוד אותו, אין לו סוף. וכל השחור הזה במכה נהיה אש. בהתחלה הוא התחיל להחליף צבעים, הוא היה אדום, ואחר כך מאדום נפך לצהוב, ומצהוב לכתום, ומחליף צבעים, מחליף צבעים, שפתאום במכה אתה שומע את הלהבות, אתה בתוך אש, נוראה, נבלעת בתוך... זה בעלה שאי אפשר לתאר אותה. אני יודע, היום, אני צולקתי, הנשמה שלי קיבלה צלקת מהדבר הזה שעברתי, בעזרת השם, התורה מרפא את האדם, אני חושב שאדם לומד יותר, הוא מתרפא ועובר את הדברים האלו ויוצא מהם. ברוך השם, היום אני ממש קיבלתי שמחה הרבה שנה, אבל בתור התחלה במצב הזה שהייתי, אי אפשר לתאר את זה. כי לא נברא ככה הדבר הזה, שבן אדם נפטר מן העולם ועובר את הדברים האלו, נפטר, גמרנו. עכשיו הוא הולך להתמודד עם המצב שלו. אבל שבן אדם עובר את זה וחוזר בחזרה לפה ואמור להמשיך לתפקד ולשמוח ולקיים שבת ולקיים מצוות וללמוד תורה. קיים את התורה בשמחה. זה דבר, זה נגע, הכל הפוך.
הנה פה בתוך האש הזאת אני צועק צעקות אימה. ואני יודע שעכשיו הצעקות שלי נשמעות בבית הדין של מעלה, נשמעות. ובמכה אחת, פום, זאת נפילה שאי אפשר להסביר, הוא החזיר אותי בחזרה, העיף אותי ממש במכה על הגוף שלי. אני קם בבעלה שאי אפשר לתאר אותה. אי אפשר לתאר אותה. אני קם, וכל מה שאני קשוח כזה כל חיי הייתי, לא היה בן אדם שימצא אותי, מה שנקרא, תפוס אותי על חם שזולגת לי דמעה. אני פתאום יוצאות ממני דמעות שלא פוסקות, נהר. זה בכי של הנשמה, נשמה בצער על עצמה למצב שהביאה את עצמה, צער שאי אפשר לתאר. מה שבן אדם בוכה כשהוא מגיע לכף הקלע, אותי יחזירו לפה, יחיו אותי, ועכשיו אני בוכה את משהו, הנפטר הזה בוכה בכף הקלע, עכשיו על מה הוא הביא על עצמו? אני בוכה פה. ואני כבר לא מודע לסביבה. בוכה ובוכה ובוכה ובוכה. ופתאום ברגע אחד אני מרגיש תשמעי ולהשתבר. היא תוראו שהירו אותה, היא באה מנקה מעצמי, מנקה מני את הדמעות, מסתכלת עליי, מבינה הכל, נתנו לה לתוך הנשמה, הזינו אותה בכל הידיעות שהיא תדע, היא הבינה מה עבר עליי. עכשיו אני בפחד. הייתי עכשיו דבר נוראי שהיה פה עכשיו בבית. אני התחלתי לרוץ בבית, אולי הדבר הזה פה השם ירחם, אולי עדיין פה. אולי יתפור, ייקח מישהו אחר ממקום אחר. תדעו לכם רבותיי, אני אומר את זה לזכותכם, עזרת נשים, עזרת גברים. אתם לא יודעים מה שקורה פה עכשיו, אני משתף אתכם. אתם לא יודעים איזה מלחמה של קדושה וסתרה יש פה עכשיו. מי שנשאר פה, יש לו זכות משמיים, השאירו אותו שישמע את זה. מי שאין לו זכות, או שהוא יעיף את עצמו החוצה, או שאיזה טלפון או משהו יעיף אותו, הוא לא יישאר פה. לא נותנים לו את הזכות הזאת. עצם זה שאתם פה, בין אם אתם מבינים מה שאני אומר או לא מבינים, מבינים, זה לא משנה. הזכות שלכם פה היא גדולה. ואני עוד אומר לכם עוד יותר, ברור לי שגם עזרת נשים וגם אתם, כל אחד מכם, ייפגש איתי בעולם האמת, שאני יודע שיזמנו אותו, הנה תראה מה שמעת, האם כל זה, איך? איך לא עשית מעשה? אספר לכם על יהודיה מהצפון, שאחרי שהתחלתי לעשות זיכוי הרבים, טלפון מבהיל, הנה פה, בעלת הערב הזה, הגברת אורלי, שהיא בקשר טוב, נדמתי מהקשר שנוצר לה עם אשתי בשיחות חיזור, אמרתי, ממש אהבתי את זה, ראיתי שהכל פה ממש בנוי משמיים. אשתי תוכל לספר לה על גברת איזושהי חוקרת משטרה שיצאה לפנסיה, אישה חריפה מאוד, שבאה ושמעה את ההרצאה ושמעה את הדברים, פתאום איזה בוקר אחד אני מקבל טלפון, אתה זה אילן לב? אמרתי, ואתה אילן לב מהסיפור של משלחת מעולם האמת? אמרתי לה, כן, מה קרה? זה אומר לי, תשמע, אתה לא יודע כמה טלפונים עברתי, כל מיני אילן לב, עד שהגעתי אליך, תקשיב, אתה לא יודע מה היה בלילה, מה קרה? זה אומר לי, תקשיב, אני שמעתי את הסיפור שלך, אני שמעתי אותו כמה פעמים, ואז היא אומרת, תקשיב, אתה היית אצלי בלילה. מה? אתה היית אצלי בלילה. באת אליי ולקחת ואמרת לי, תשמע, אנחנו צריכים ללכת. היא אומרת לי, אני ישנה, אני חולמת אותך, אתה בא, אתה עומד לי מעל המיטה, מושיט לי יד ואומר לי, בואי. ואת אומרת לי, אבל לאן הולכים? לעולם האמת, לבית דין של צדק. היא אומרת שאמרתי לה, בית דין של צדק. ועלינו למעלה, והיא אומרת שהיא עמדה באיזשהו מקום, העמידו אותה, ושמו אותי על איזה מקום יותר למעלה שם, והתחלתי לצעוק שם, ואני יודעת שאני צועק עליה. צועק, צועק, מלמד עליה זכות, היה עליה דינים, בזכות זה שהיא שמעה כנראה את ההרצאה שלי, העמידו אותי כמליץ יושר שלה, תראו מה זה. תראו מה זה, מה זה, ישראל ערבים זה לזה. היא שמעה את ההרצאה שלי, משכו אותי בעוד איך, תבינו כמה הנשמות שלכם פעילות בלילה, מה קורה? הדרך שמלמדים אותנו, שאם אתה הולך בשבת, ואתה רואה אדם נוסע ברכב בשבת, אל תסתכל עליו, מיד תסתיר את העיניים, כי אם אתה ראית אותו מבט ברור, אתה באותו לילה של אותו לילה, מזמנים אותך לשמיים להעיד עליו, שהוא חילל שבת בפרסיה, העונש הזה הוא עצום. בגלל זה אם אתה באמת, יש לך חסד לישראל, אתה רואה אנשים בשבת, אל תסתכל. תזיז מיד את העיניים, תרחם עליהם. תרחם עליהם, הם הולכים בדרך אפלה. אם היו יודעים באמת מה ישלמו על זה, באמת, באמת, לא היו עושים את זה. לפחות אל תסתכל כדי שלא תהיה עכשיו קטגור עליהם, תעיד עליהם.
והנה אשתי במקרה הזה, אני ניגש אליה, ואני מספר לה מה, מה, מה קרה איתי, ואז הנה עזרת נשים, בבקשה תקשיבו, טוב, אשתי מספרת לי עכשיו, בוא ברגע, אתה לא יודע איפה, מה היה איתי עכשיו. אין אישה בישראל כמעט שלא עברה הפלה. אחת, הלוואי אחת. כל אחד יודע מה החומרה של הפלה, זה מה שנקרא מפיל נפלים. כמה? 1,200, 1,200 תעניות, כמדומני. 1,200 תעניות כדי לחפר על, על, על הפלת, על נפילים. והנה במעמד הזה היא מספרת לי, אתה זורת ההפלה שזה, אני ראיתי אותו עכשיו. אני לא אפרט כדי להביל יותר מדי. כל אישה שעשתה הפלה, הנשמה הזאת שבאה לתיקון, באה אליה, היא עכשיו מה שנקרא גדעה אותה. היא לא גדעה אותה, היא גדעה אותה, וכל התולדות שלה לכל הדורות חתכה אותה. הנשמה הזאת מחכה לה בשמיים, אני לא רוצה לפרט כדי להביא יותר מדי. מה האישה הזאת הולכת לעבור? אתם לא מעלים על דעתכם. איזה חשבון יש לה? גם בעלה קשור עם זה. אתם לא מעלים על דעתכם. כל אישה מישראל שבאה ועושה תשובה, מה זה צריכה? לקחת על התשובה שלה לעשות, יש תיקונים מיוחדים, להתייעץ עם חכם, לקחת על עצמה גמילות חסדים, לעשות זיכוי ערב, לעשות דברים, לפעול על זה כל החיים שלה עד שהיא מסתלקת מן העולם הזה. כדי לחוס עליו, לעזור לו, לתקן אותו מעכשיו. תבינו בפני מה היא תעמוד, על כל אחד כזה. מאוד הרב, גם הזרע לבטלה, שבן אדם עושה, הוא גם יוצר... אתה ילדים. מקודם הזכרת את הסיפור של... יוצר ילדים. נכון מאוד. והילדים האלה, נכון. זולים מתוך חשבון, נכון מאוד. בזמן אפילו הבנתי נכון. המסע הלוויה. נכון מאוד. בגלל זה ראוי לבנים. טוב, לא ניכנס לזה. אני מתקדם הלאה מהר בשיא המהירות, והנה בוא ברגע הזה, שימו לב רבותיי, בוא נתקדם עוד שלב אחד, נתקדם קדימה, ראיתם את הדבר הזה, יומיים אחרי, עוד הפעם אני נרדם בלילה, אני לא מצליח להחזיק מעמד, כמו שאני נרדם, רבותיי, כמו שאני נרדם, אני פתאום פוקח את העיניים, ואני מוצא את עצמי, אתם איתי? אני מוצא את עצמי ברגע אחד, בתוך, בעולם אחר, נמצא את עצמי בתוך, איזושהי מבועה כזאת, מבוי, מלבני, שכולו חצוב בתוך סלע, מבוי, חצוב, שהוא נחצב כולו בתוך סלע עצום, וזה מבוי שאתה רואה את הקירות חצוצים, כאילו כמו איזה איזמיל קטן, עם פטיש שחצבו אותו במשך, אני לא יודע, אולי 200 שנה, וזה חדר בית הדין. התאורה שם זה נרות, היו שם כמה נרות. אין כניסה ואין יציאה שם, אין דלתות. כל הדפנות, הכל זה סלע, אתה חצוב בתוך סלע. ומהמקום הזה יש רק פתח אחד, פתח אחד, דופן אחת פתוחה, לתוך חלל שחור מפחיד שאתם לא אי אפשר לתאר אותו במילים. הזוהר ננסה לתאר לכם, זה השאול. זה חושך גדול, נוראי וסמיך, ויש לכם פחד נוראי מהחושך, כי אתם יודעים שבחושך הזה חיות בריאות נוראיות, שאוי לכם אתם נשאבים לתוך החושך הזה. הדבר האחרון שהייתם חולמים, זה מהמבוי שאתם נמצאים בו מחדר בית הדין, להישאב לתוך החושך הזה. אני בידיעה שאין יותר מדי מה לעשות, אין לי ערך לצאת מפה. ייתנו איתי את הדין, וכבר מן החושך הזה יבואו לקחת אותי, ואני נבלע שם לעולמות בלע, ונגמר הסיפור שלי. אדם נפטר, שווים, עושים סעודה, מזמינים בורקסים, דגים, עושים זה. איך לעשות? זה מצווה. אם רק הייתם מעלים על דעתכם איפה נמצא הנפטר הזה. מה שהוא עובר, השם ירחם. 15-20 שנה עברו. אתם לא יודעים איפה הוא נמצא. גם זה סיפור, אני לא אכנס לזה. קיצור, אני נמצא במקום הזה, הביאו אותי, ושימו לב, שמו אותי בקצה חדר בית הדין, שכפות הרגליים שלי כבר בולדות לתוך החושך. זאת אומרת, אני חצי תלוש באוויר. כמו אני כל הזמן נותן את הדוגמה הזאת בסרטים, תנוחת המתאבדים האלה שעומדים שם על גורדי שחקים באמריקה, הוא מתלבט שוקל. כך הייתי. עכשיו אני עומד בתוך, בפתח הזה, כלפי השאול, אני עומד בצד ימין, בצד שמאל שלי עומדת איזושהי אישה. עם בגדים שחורים, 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 ממש מטונפים. אני מבין אם היא הגיעה. זה בית הדין של כף הקלע. אדם שעשה עוונות מגיע לשם. היא עומדת שם, בצד הזה, ואני עומד פה.
ופתאום ברגע אחד, פתאום מבצבצת, ככה יוצאת לי פתאום נשמתי של, נשמתה של אמא שלי. עד 120, חיה בעולם החיים, מה? זה היה לילה, היא ישנה, הביא אותה, לאן שצריך להביא אותה, הביא אותה אליי. היא יוצאת שמה, ומתחילה לדחוף אותי פנימה, וצועקת עליי, תיכנס פנימה, תיכנס פנימה, אסור לך, מסוכן, תיכנס. אז אני נכנס, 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 עוד אחורה, הולך אחורה, הגעתי לחצי עומק בית הדין, עדיין אני יוצא, לא, לא, תמשיך, תיכנס פנימה. אני ממשיך ונכנס פנימה. היא לא עוזבת אותי, דוחפת אותי עד שאני אגיע לדופן הפנימית. ואז ראיתי את הקיר הפנימי של בית הדין. שהמקום שמגיעים לשם, אני מחיש לכם את התחושה, לא יודע, זה מה ש... הלוואי שאני אצליח. הבלבול של בן אדם שהוא נקרא מן העולם הזה, למה אומרים, עלה בשערה, שמה, הוא נקרא מן העולם הזה. הוא פתאום מגיע לעולם שהוא לא יודע איך הוא יוצא משם. גם משחזר את הדרך הזרה, אין, איך עוזרים מפה? זה לא, תגיד, מציאות אחרת, כוכב אחר, גלקסיה אחרת, פלנטה אחרת, לא יודע מה. אתה הגעת למקום שגם יפתחו לך שם איזה דלת פלאים, ויגידו לך, יאללה, אילנה, אברח הביתה. איזה בית? איך בורחים מפה? איפה אני בכלל? פחד ובלבול שאתם לא מעלים על דעתכם. אי אפשר. מה שאני לא אעשה, אני לא יותר מדי אכנס לזה, כי אני לא אצליח. כל אחד והזכות שלו, מה שיתנו לו, לחוש את המילים שאני אומר. נמצא שם במקום הזה, תבינו שנפטר זועק, מצטער על הדברים שהוא עשה, הוא מה שנקרא, אומרים כוסף ציפורניים, אוכל את הידיים שלו מצער, לאיזה צרה הוא הכניס את עצמו, איך הוא יוצא מזה עכשיו? זה יכול לקחת 100 שנים, ביותר, 1,000 שנים. תקראו את הסיפור, את הספר של רבי יהודה פתיה, תשמעו את הדברים, תשמעו, תלמדו ותבינו פרופורציות. על איזה אבונות 100 שנים ויותר. אז הנה תראו, עכשיו אני עומד שם, אני רואה את הנפטרת הזאת, אמא שלי הכניסה אותי עד פנימה, וכשאני נכנס פנימה למרבה הפלא, אני רואה נשמה של אדם שקרוב אליי מאוד. גם אותו, הוא הלך לישון, הביאו אותו בלילה, שמו אותו שם, ואני רואה אותו ואני מרגיש עליו, הכל בידיעה ברורה שם, אתה לא צריך, אין, לא מדברים. הכל ברור, הכל גלוי, עולם האמת. אני יודע עליו שהוא בסכנה גדולה מאוד. הוא הביאו אותו עכשיו לבית הדין של כף הכלא יחד איתי, תחת הזרה, שנינו עומדים עכשיו תחת הזרה. למה הזרה? תכף תשמעו. הוא עומד שם ואני יודע שהדינים שלו עומדים לו על הראש, הוא במצב מסוכן מאוד. כל יום... אפשר לשמוע שזהו נגמר. מאז אני ממש רחקתי ממנו, מה אני אעשה? התייעצתי עם הרב, אני אעשה לספר לו דבר כזה, מה לעשות? זה יכול לגרום למצב כזה שהוא ואשתו התגרשו מהדבר הזה, רגיל לבני, אני חוזר בתשובה, אולי הוא יגיב ככה, הלוואי, אבל אז אשתו התגרשה ממנו. אמר לי הרב, תשמע, תעשה את זה. מה שאתה עושה הוא כבר רואה. את הלקחים שלו זה הכל יושב לו בתוך הלב. המסרים שלו הוא בפנים בפנים יודע שהוא היה בכף, הוא היה בהזהרה הזאת. הכל הוא יודע. והנה אני עומד שם ותקף היא אומרת לי, אמא שלי אומרת לי, תעמוד פה, תקף סבתא צריכה להגיע. סבתא שלי עליה שלום, הייתה חולת פרקינסון ואלצהיימר, חלתה במחלה קשה מאוד, וכל תוך כדי זה שגם הקדוש ברוך הוא העריך את ימיה. בסבלה איסורים, אימים, חצי מהחיים שלה. וכבר איזה אולי 10 שנים היה מה שהיא נפטרה. אומרת לי, תסתכל למעלה, תקף סבתא צריכה להגיע. פתאום נסתכל בחושך הזה, למעלה, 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 אני רואה איזה כדור של אור זהב, זהוב בוהק, זהב, אי אפשר להסביר את זה. בצורה קטן, כמו שקל, מלמעלה, למעלה, למעלה. מה זה למעלה? פה שאתם מסתכלים למעלה, אתם רואים כוכבים. אין כוכבים שם. אין כלום. חושך סמיך, שאם תכניס את היד בפנים אתה לא רואה אותה. ואתה יודע, זה חושך חי. זה חושך חי, שם יש חיים. אם שם אתה נכנס, אוכלים את נפשך, כמו הביטוי. והנה במצב הזה, אני מחכה שם, אני רואה את האור הזה, פתאום מתחיל לצנוח ממש, במטס אלינו למטה, וכל שהוא מתקרב, הוא מתחזק האור בבית הדין, מהקרני אור של הזהב העצום הזה, בוק של אור זהב נכנס אלינו בית הדין, ופתאום היה איזשהו משטח כזה שנחת בדיוק בגובה הרצפה של בית הדין מחוץ לדופן השמאלית שלו. ופתאום אני מתחיל לשמוע אנשים מדברים בעברית. אני מתחיל לשמוע אנשים מדברים בעברית.
ואני רואה שם, נמצאים שם אנשים שבאו, חנו לצד הנפטרת שעומדת, אני עומד פה והיא עומדת פה. והנה הם עומדים כאן, הם באו אליה. אלה היו מליצי היושר שלה. הם באו לקבל אותה, ואני מרגיש השמחה שלהם והחום והאהבה שהם באו לקבל אותה, זה פה אנחנו לא מרגישים את זה. שם אתה מריח ומרגיש את ההרגשות. ההרגשות שלהם, האהבה שלהם נכנסה פנימה, והרגשתי את השמחה שלהם לראות אותה. השם ירחם, זאת רשאית. מה היא הולכת להיפרע עכשיו, איזה דין היא הולכת לקבל? הולכים, באים לקבל אותה בכף הקלע? איזה שמחה יכולה להיות? שמחו לקבל אותה. אני רואה את זה, ואני פשוט עמום. ואני יודע, כמו שהיא יוצאת מהרזה, הולכת איתה, מה שנקרא, חבל על הצורה שלה. עכשיו הביטוי, זה ממש ככה. ממש, עכשיו הסיפור שלה מתחיל. ובתוך כל המקום הזה, יחד עם אותם אנשים, עמתה שם איזושהי דמות, שהיא גבוהה יותר מכולם, והייתה לבושה, אם זה נקרא על פי הזה, מלבוש זה נקרא לבוש, לבוש מלכות. הייתה לבושה בבגד זהוב, בורק, נוצץ, מבריק, שכולו אור. וכל האור שיוצא מהעיניים של הגברת הזאת, יוצא מן האור עצום. ואני יודע שזאת סבתא שלי. אני רואה את אמא שלי מיד עומדת, יורדת על ברכיים ככה, ממש משתוקקת לראות אותה, לקבל מהקדושה שלה, שתברך אותה. קדושה עצומה. ואני מהעקשנות שלי, אני רואה את הדמות הזאת, ואני מסתכל עליה לתוך העיניים, ואני לא מצליח. אני רואה דמות שהיא כאילו מצוירת, ממש מצוירת, אבל זה חי. הפנים שלה, גם האור שלה, הכל בצבע זהב. זה משהו שאי אפשר לתאר. ואז ראיתי דבר שנדהמתי. אני יודע שזאת סבתא שלי. אני רואה אותה מסתכלת למטה לצד אמא שלי שרוקנת על ברכיים לצידה, ולקחה את היד שלה, את היד של סבתא שלי, כף היד של סבתא שלי ככה, היא לוקחת את היד שלה, בנות תקשיבנה, לוקחת את הכף היד של, את הגב של כף היד של סבתא שלי ושמה על הלחי שלה מתרפקת, על הקדושה שלה, מתרפקת על המעמד שלה, לקבל ממנה. אני רואה את סבתא שלי מסתכלת ככה, ואז ראיתי מה זה עולם האמת, אין שום קשר. אדם צאצאים שלו רשעים, יש לו ניתוק מוחלט איתם. פה אני אבא שלך, אמא שלי, סבתא הזה, זה פה. שם זה נשמה לנשמה. אני ראיתי איך היא מאוכזבת מאיתנו, היא בזה לנו על הדרך שאנחנו הולכים בה בחיים. אני ראיתי את זה במו עיניי, נקרא לזה עיניי רוחניות, ראיתי את זה במו עיניי, איך זה קורה, אבא ואמא ובת, לא יתואר. וראיתי שמסתכלת גם עליי ומרחמת עלינו, איך אתם הולכים בדרך הזאת, מה אתם עושים, איזה בושות שאתם מעלים לי. והמבט הזה שהסתכלה עליי ככה, כאילו הייתה פתאום איזה, היא התפנתה כאילו, שהיא גם סיימה את העניין עם אמא שלי, מסתכלת עליי, כאילו אומרת לי ככה, עכשיו אתה, מבט כזה מסתכלת עליי, וזה מבט שאתה רוצה לקבור את עצמך מבושה, איך הבאת את עצמך למצב כזה, לא מידות, לא כבוד, לא ערך, לא שום דבר. כשאני מדבר למידות, זה לא כמו שאנחנו בעולם החילוני, מצאנו אותם כדרך הגויים כבוד. כבוד ומידות כמו שהתורה ציוותה את האדם שנתנה לו את השכל הישר, על מה הוא נהנש? מה זה הצלם? בן אדם בא עם יכולת שיפוט, עם קו ישר, צלול של חשיבה. הוא בעצמו יודע אם הוא סוטה מן הדרך או לא. במידות, בדברים שלו, בתאוות שלו, בהכל הוא יודע. ראיתי איך היא פשוט מתביישת בי. ובמין איזה מין מבט כזה, עפתי משם, אני לא יודע אפילו זה, לא יודע איך. כמו טיל, הגעתי למיטה שלי, נופל על המיטה, מתעורר. אי אפשר לתאר את החוויה הזאת, להיקרה מן עולם לעולם, זה הנפטרים, יכולים להעיד, מי שיש לו זכות, בא עליו נפטר יקר, בטח שמעתם הרבה סיפורים, אנשים שבאו נפטרים וסיפרו להם מה עבר ומה עובר. במצב הזה, רצתי עוד פעם לצדיק בפחד אימה, צדיק רבי ניסים מויאל, ותראו איזה פלא עד עוד, הדמות שהייתי, איך שהייתי נראה, איך שהייתי מתלבש, איך ש... כולי נראה מראה פרוץ לגמרי. ואני מגיע לצדיק, ואומר, מה אני אעשה? אני פוחד שלא ייקחו אותי, מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? אז הוא אמר לי בשקט, ככה מקרוב,
מה שצריך לעשות עשית. משמע שאני אפילו לא ידעתי על עצמי, שאני התחלתי תשובה, עשיתי תשובה. בפנים, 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 בפנים. מה שאמרתי לכם, אלקטרודות רוחניות שבודקים לבן אדם, בודקים לו את הנשמה שלו. הוא יודעים שהוא כבר קיבל לעצמו, הוא לא מודע לזה. תקף זה יצא החוצה, אבל הוא כבר קיבל לעצמו תשובה. גמרנו. פתאום התחיל להתעורר בידי, וואי, אני חייב להשיג תפילין, צריך להניח תפילין. מאיפה משיגים תפילין? מאיפה יש לי? בבר מצווה היה לי, בטח זה כבר לא תקף. בספק אם אני אמצא אותו, מה אני אעשה? צריך תפילין. ככה כל הסיפור צעד צעד מתחיל. ופה אני לא יודע איך אני רוצה לספר לכם עוד כמה דברים חשובים בעניין הזה. מפה התחלתי את התשובה שלי. היה לילה האחרון, היום ה-13, אני ממש הייתי סופר אותם כמו טבלאות ייאוש מהפחד. שזה ייגמר כבר. הלו, כמו שאמרתי, תוך כדי כל מה שאני עובר, הלו, יש משחיתי חבלה כל הילה שעוברים סביבים, לא עוזבים אותי. זה התשת הנפש, אי אפשר לתאר. לילה האחרון. לילה האחרון לתיקון, ונגמר. הלילה הזה אני הולך לישון עוד הפעם, נפתחות לי זוג עיניים. מה זה איתו? בן אדם. עשו לו ככה, העירו אותו רוחנית. קום. הגוף ישן. קם. מסתכל, הוא רואה. פתאום מגיע אליי איזה יצור, שזה דברים שמתוארים בספרים, יצורים מעולם התומעה, לא ייכנס לזה יותר מדי. צללית של אדם עם ראש של מפלצת, גולגולת של מפחיד מזעזע, אי אפשר לתאר. בא עולה לי על המיטה, ושם רגל אחת מעליי פה, רגל אחת מעליי פה, אני באמצע, הוא עומד, מתכופף לעברי, מושיט לי את היד וצועק לי כזה, אומר לי בקול עמוק, בוא, אי אפשר להבין את זה. אני יודע שאם אני נותן לו יד, אין לו רשות הוא לקחת אותי. הוא צריך להטיש אותי, והם הטישו אותי, כבר הביאו אותי למצב שכבר לא נשארו בי כוח, זה כבר כלות, כוח הנפש שלי כבר. והוא מושיט יד, הוא לא יכול, הוא צריך לגרום לי להטיש אותי, להביא אותי שאני תיאש ואני אושיט יד. ואת האמת שזה ככה. בן אדם מגיע למצב של שוט בשבע, הוא כבר אין לו אוכל יותר. הוא מושיט לי את היד ואומר לי בוא, ואני רואה שאני נלחם, אני לא מבטר. ומה זה נלחם? אני יכול להילחם הדבר הזה? אני הולך אחורה עם קצות, עם המפקים של נדחף אחורה, להתרחק ממנו. ועוד היה לו כמה פעמים שהוא צעק לי בוא, זה מה שנתנו לו רשות לעשות. ואחרי זה נגמר הסיפור והוא הלך. למחרת בבוקר, הייתה לי מתחושה של גאולה. אפרופו גאולה, שאני אומר גאולה, אנחנו עכשיו בימים האלה של ימים מהשובבים, פרשת בשלח, ברוך השם אנחנו יומיים, משבת שירה, שזה שבת של גאולה, בעזרת השם, הגאולה הקרובה שלנו, תלויה בתשובה של ישראל, תלויה בהתקדשות והתעוררות של ישראל. טוב, המעמד הזה שאני עמדתי, אני טעמתי טעם קטן של גאולה, גאולה פרטית, אישית שלי. זכיתי לקבל את החיים שלי, זה מה שידעתי עכשיו, אני יוצא לדרך שלי. בשבת הקרובה שהייתה, רצתי להתחיל להתארגן, אם להתחיל לבית הכנסת בבוקר, להתפלל, אין לי מושג מה עושים שם. השבת הראשונה, ליל שבת, הגעתי לבית הכנסת. התלבטתי עם איזה ג'ינס, וזה לא הייתי בנוי להתנהג, לבוא לבוש מכובד לבית כנסת. התחילים לזמר שם זמירות של שבת, אופי גם את זה לא הכרתי, הייתי ככה מזמזם, שר עם כולם זורם. אבל הייתה לי הרגשת חגיגיות. הייתי גר אז בכפר, במושב. אני המקום שלי דרך חזרה הביתה שונה ומנוגד לגמרי מכל יתר האנשים שהם גרים, קבוצת המתפללים הזאת. מושב חילוני, שם איזה קומץ שבאים לכבד את השבת. אני בדרך חזרה הביתה, תקשיבו טוב, יהודים יקרים, תקשיבו טוב. זה מעלה אדירה לקבל את המידעים האלה. אני הולך לבד הביתה עם עצמי, דרך חזרה. פתאום אני מתחיל לשמוע קהל של אנשים שמחים, הרבה הרבה אנשים שמחים ורוקדים ושרים, ממש שירים של אתה שומע ראשי בית, כמו ראשי בית כנסת, כמו ראשים של שמחת תורה, אני יודע, אני מרגיש אותם שהם הולכים רוקדים במעגלים. ופתאום משהו כאילו מרים לי את הראש כאילו למעלה לשמיים, ונותן לי להבין,
תראה כמה שמחה גרמת, פתחו לך משמיים, תשמע, השמחה הזאת היא לך, היא בגללך. תראה מה עשית השבת הראשונה שבאת, הלכת לבית כנסת. אני שומע את השירות האלה ואני עוד אותו על סף ממש להתפרץ שם בבכי שאי אפשר לתאר. זה בכי מעומק, עומק הנשמה, אי אפשר להסביר את זה. אני יודע וזה, מדברים איתי עכשיו, תרים את הראש ותראה מה עשית, תראה יהודי אחד. ליל שבת קודש, בן אדם שהיה רשע, תיקן את הדרך שלו, בא לבית כנסת ליל שבת, מה השמחה שהוא גרם בשם, אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר להסביר את זה. ברוך השם, סיפרתי לכם את מרבית הסיפור, קיצרתי הרבה פרטים. מי שרוצה לשמוע את הסיפור הזה במלואו, נמצא שם ביוטיוב, אפשר לשמוע את הסיפור עם פרטים רבים רבים אחרים שיכולים לחזק אתכם. תשמעו דברים על רוחות ארטילאין שבאו ונפגשתי עם דברים, ודברים שפירטתי וסיפרתי שם. אבל אספר לכם סיפור אחד שלא סיפרתי אותו. ובזה אני חושב שאני אסיים, ואז אני אעשה איתכם משהו אחרות. נגזרה לגזרת עניות, כבר עוד לפני שעשית תשובה. אני נחשב כאמת, בכל זאת, יש לך גזרת דין מוות, והקטרוק צודק, יש עוונות. אז הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו, אמיר לי את זה לעניות, אני נחשב כאמת. התחלתי להריץ תקופה של עניות שאי אפשר לתאר אותה, אי אפשר לתאר. אדם כמוני היום בדור הזה של היום, בן אדם שלמד לימודים ומחזיק לעצמו את הגאווה שלו, אני ועוצם ידי, מה? לעולם לא הייתי על דעתי שפעם מישהו יצליח לגרום לי שאני יהיה אני. אם לא אני אעשה זה, אני אעבוד בזה, יש לי מספיק דברים מה אני יכול לעשות. שהקדוש ברוך הוא נועל בן אדם, נועל אותו, נעילה מוחלטת. הוא לא יראה שקל. תלוי מה מידת העניות, מה מידת הגזרה. אצלי זה היה ברמה של שקל לא הגיע. לא הייתי מצליח לגייס 200 שקל לשבת קודש, לקיים שבת. אי אפשר לתאר דבר כזה. שכל בן אדם פה שנמצא שידע, אם נגזרת גזרה, שידע מה מצפה לו. הוא לא יצליח מה שהוא לא יעשה. האנשים שיש להם כסף שיכולים לעזור לו, שעכשיו שהוא שומע את מה שאני אומר, אומר, הם יעזרו לי, הם יפכו לו פנים, יפנו לו גב. אי אפשר להתעסק עם הקדוש ברוך הוא. עד לעניות מוחלטת. ואם ירצה, יפנו אותו מהבית שלו. ואם הוא ירצה, אשתה תעזוב אותו. לא יישאר בו כלום. נגזרה לגזרת עניות כזאת קשה. ואני כבר התחלתי בתשובה שלי. התחלתי ללכת לבית המדרש ללמוד תורה. עכשיו אני אספר לכם את המקרה שקרה לי, שזה ראו, לקחו לכם מוסר ולקחם לעצמכם. שבאתי, למדתי שם החברות בבית המדרש, זה היה ביום שישי. וידעתי שאני ציפיתי, אמרתי, אולי אני אוכל לבקש ממישהו שאני אראה ביום שישי בבית המדרש, שאולי יכול להשאיל לי, לעזור לי עם איזשהו סכום קטן שיהיה לי, שאני אוכל לאשתי בדאגות מה יהיה. מתי תחזור מבית המדרש? מה נקנה לשבת? לא אוכל אותן כלום. ואי אפשר לבקש מאף אחד. אני מגיע לבית המדרש, קבעתי את הלימוד שלי, ואז מצאתי איזשהו יהודי, ושאלתי אותו ככה, אולי תוכל, אם אתה לא, אתה כרגע נתון לחסדי הציבור. אם ירחמו עליך ויתנו לך, יהיה לך מה לאכול. ממך לא תקבל, אין לך צינור שפע, כלום. רק המעשרות של אחרים, או משהו, מזה אתה תחיה. בזה הקדוש ברוך הוא יפרע לך, זה כנגד זה, שתזכה בחיים שלך בחזרה. זה הכרטיס, קנייה, ויזה שלך, מה שנקרא, חתמנו לך ויזה בחזרה לפה, כנגד זה. ואז אותו יהודי נתן לי, בשטרות של 50, נתן לי 300 שקל. קיפלתי אותה, שמתי אותה שמח, אמרתי, ברוך השם, 300 שקל, אפשר לקנות כך וכך וכך, דבר הבסיס של הבסיס, שתוכל לעשות שבת. אני יוצא מבית המדרש, אני הולך לתחנת האוטובוס, לעלות האוטובוס, להגיע בחזרה למושב. אתם תשמעו את הפרטים, תצרפו, תשפטו בעצמכם את צירוף המקרים. אני הולך כמה פסיעות, ברחוב, ברחוב הרצל, לכיוון התחנה. פתאום משום מקום ניגשת אליי איזה אישה, דתייה זקנה, נמוכה עם כיסוי ראש.
אני בא מבית מרוקאי, כל הדודות שלי, הסבתות שלי מדברות עם הדיבור המרוקאי, מבטא בדיוקי, בא אליי אישה כזאת, עם זה שהיא ממש מעוררת לי את הזיכרונות שלי, הסבתא שלי גם באה אליי ככה, מסתכלת עליה, נעצרת מולי, עומדת עם איזה עגלה, הולכת עם איזה עגלה ככה, אמרת לי, תעשה לי טובה מותק, אם אתה יכול, תעזור לי. בא לי חולה בבית, אין לנו כסף לקנות חלות לשבת, תעשה לי טובה, תעזור לי. ואני מריח עליה, כמו שאמרתי לכם שפתחו לי את הדלת, אני מריח עליה, ריח לא טוב, אני לא, משהו פה לא מסתדר לי. האישה הזאת לא ברורה לי. לא מסתדר, האישה הזאת לא ברורה לי. אני כולה רועד ממנה, אני יודע שאסור לי בכלל לסרב לה. והיא אומרת, תעזור לי, תעשה לי טובה, אמרתי, עכשיו אני יודע שאני יכול לתת לה צדקה. אין לי כלום, אם אני פותח את התיק, יש שם שטרות של 50. אם היה לי מטבע של 5 שקל, הייתי נותן לה. רק שטרות של 50 ככה, אם אני פותח, אין. אני עכשיו תראה את זה, איך שפה, ולא הייתה לי ברירה, הרגשתי שאני לא יכול, אני חייב לפתוח. אני פותח, אני מוציא, וישר ככה, הושיט את היד, אמרו לי, תודה רבה. היה ברור לה שזה מה שאני רוצה לתת לה. כשאתם פונים לבן אדם, אתם רואים בן אדם, בהתאם למצב שלו, רואים על הפנים שלו, איפה הוא נמצא. אותו שהוא רווי ויש לו, לא מרגיש נוח, זה תחושות, זה תקשורת. רואים את זה. במצב שאני הייתי ככה, לא יכול להיות. ולא עובר לי, לקחה את זה וברכה אותי. ברכה אותי בברכה, ממש ברכה מחממת. ועזבה אותי והלכה. עכשיו אני הולך לפה, היא הולכת לפה. ולא עוזב אותי, זה לא ירד לי הדבר הזה. אני יודע, האישה הזאת לא מפה. האישה הזאת לא מפה. זה לא יכול להיות, זה תרגיל. כמה צעדים בודדים, אני מסובב את הראש. נעלמה, כאילו שבלה אותה, נעלמה, נעלמה. ואני לא מוותר, אני משמע, זה עניין של שניות בודדות, לא יכול להיות. מאיפה? היא תתרחק, היא תלך לפה. זה רחוב, הכביש סוען. יום שישי, איך זה יכול להיות? לאן היא תלך? הצד הזה שם יש מסעדות ופלאפל וזה אישה לה, היא לא... איפה היא יכולה ללכת? הבנתי באופן חד משמעי. בודקים אותי. אין רגע שהיא יורדת ממני עין. רגע. ושלחו אותה אליי כדי שתברך אותי ברכת שמיים על ידה. שתשמעו בזוהר הקדוש מפרט שמלאך, אם אנחנו נראה אותו, מי שבא לזכות פה, מי שיודע, גודל המעלה של הסוכה הוא עצום, הקדושה בסוכה היא עצומה. מי שזכה ורואה, זכה לראות מלאכים שנגלים אליו בסוכה, אשר רואה אותם, הוא רואה שהיא סללית של אור עמום כזה, של משהו עשני לבן כזה. זה אישות בפני עצמה, זה מלאך. אבל המלאך הזה כשהוא יורד לעולם הזה פה אלינו, הוא רוצה להתגלות לאיזשהו מישהו, הוא מתלבש במלבוש בשר ואדם שהוא מקבל לאותו רגע, ואז הוא נגלה לאדם ומדבר איתו, ורק האדם הזה רואה אותו. רק האדם הזה דו. ואני יודע שרק היא, רק אני ראיתי אותה. הכל זורם, למה היא באה דווקא אליי? למה רק אליי? לא מסתדר, שום דבר. דווקא אני, שאני במצב כזה, עכשיו קיבלתי כזה, דווקא אליי היא באה. יש דבר כזה סתם. הכל קורה, אין דבר שאדם עושה אם לא מכריזים עליו מלמעלה, בן אדם לא ירים את היד אם לא הכריזו עליו מלמעלה. ראו עד לאיפה זה מגיע. בסוכה רואים מי שהרבה, מי ששומר על קדושה ומגיע, ובא על סרוד ומעלה, נחשף ורואה את המלאכים שמסתובבים בסוכה, ורואה את הדבר הזה, את האור הזה של... והדבר הזה מתלבש בתוך גוף, ובא לאותו אדם, וכמה אנשים, וכמה מקרים, כל אחד עכשיו מכם יקשר וידע, מקרים שקרו, הזויים, שהוא היה לו בתחושה, הוא ידע, זה פה היה משהו לא טבעי. משהו קרה פה, מה ניסו אותי. עכשיו חברים, אחרי שמעתם את הדבר הזה, כל התכלית והזה של הערב הזה, כל אחד מכם עכשיו שנמצא פה בעל זכות, לא יעזור כלום. נשארתם פה לשמוע דברים שעשית רחה לא תהיה איתה מוכנה לעולם שיקרה. לכם אתם עכשיו בעלי זכות ויש לכם סייעת הדשמיה גדולה מאוד. עכשיו נפתח לכם חלון, בית דין עכשיו שומע אותנו. בית דין של מעלה רואה ורשם כל אחד שנשאר פה. ואני לא אומר לכם את הדברים סתם. לא היו נותנים לי להוציא את המילים האלה מהפה לכם אם לא היו אומרות להיאמר. ולא שמים לי בלב מה להגיד לכם עכשיו. אתם קיבלתם זכות בדור הזה שהרבה אנשים שהקדוש ברוך הוא שולח לכם שליחים, לקח אותם, החזיר אותם ושלח אותם לזכות את הרבים. אתם עכשיו טוב פה, קיבלתם סייעתא דשמיא גדולה מאוד, עצומה. לעבוד על עצמכם, לעבוד על המצוות, על המעלות שלכם, לעבוד על הדרגה הרוחנית שלכם.
לעבוד ולתקן ולקבל אצלכם דברים, שעכשיו לכאורה נראה כמאמסה, נראה כעול, אבל ברגע שאתם תתחזקו בקדושה שלכם, ואתם תתחזקו בעירת שמיים שלכם, אתם תראו קודם כל, תמורה של מקח וממכר, אתם תראו כמה אתם מקבלים מהקדוש ברוך הוא יותר, כל דברים שהיו חסומים לכם, סגורים לכם, והשמחה שנכנס לכם ללב, שאין לכם דרך לקבל אותה, להזין אותה, לא תצליחו, תקנו בית, תעברו בית, תיסו לחוץ לארץ כל שבועיים בדקה 90, מה שלא תעשו לעזור לכם כלום, השמחה הזאת, זה רק מהקדוש ברוך הוא, תראו איך החיים שלכם ייראו. וכרגע, אם אדם יקבל לעצמו קבלה במעמד הזה, ויגיד עכשיו, ובית דין של מעלה שומע, וירשם לו לזכותו, אדם שעכשיו מקבל על עצמו, לזכות רפואתו של הראל, הראל נתן בן אורלי, לזכות שלו שהוא עכשיו כדי להירפא, זקוק לכם, כל צד שכל אחד יעשה פה עכשיו, מעלה לו זכות, שאנחנו כולנו מבקשים בערב הזה, שהקדוש ברוך ישלח לו רפואה שלמה. הכוח שלה יפה, זה האמן שלכם, וכל אחד יקבל קבלה. כל אחד יקבל על עצמו משהו. משהו. לקחת על עצמו עכשיו, כמה הוא קובע איתים לתורה? לא. יקבע לעצמו קודם חצי שעה. חצי שעה לשבת במשך נניח 40 יום. לקבוע את זה, לעשות איזשהו משהו. 40 יום ללכת לאיזשהו שיעור שבועי שהוא יודע. אם פה במקום הזה יש איזשהו שיעור שבועי שקיים, לבוא לשיעור הזה. שיעור יומי של חצי שעה, דברי הלכה, דברי נטילות ידיים, יקבל לעצמו, הנה יפה, יקבל לעצמו נטילת ידיים כל הזמן, לברך על נטילת ידיים, לא יכול לעשות ברכת המזון, להגיד משהו, לקרוש כמה פרקי תהילים כל יום, משהו, משהו. אתם תעשו מפה, מי שעושה השתדלות מלמטה, מקדשים אותו מלמעלה. מי שרוצה להיות הראשון, לקבל לעצמו איזושהי קבלה, משהו, בהתאם ליכולת שלו, ללכת עם כיפה, לשים ציצית, משהו. כל אחד, מי שיהיה הראשון, אתם תראו שכולם יבואו אחריו. אפילו באנשים, מי שרוצה להתקדש לכבוד שבת, נשים בדרך כלל מקבלות על עצמן דבר עצום, שאנחנו הגברים לא יכולים לעמוד בזה, במעלה כזאת. אישה שמקבלת על עצמה כיסוי ראש לשבת, מרגע כניסת שבת, היא שמה כיסוי ראש, שמה כיסוי ראש מדליקה נרות, ולא מסירה את הכיסוי ראש עד מוצא שבת. אין לה מושג מה שהיא עשתה. אין לה מושג לתאר מה שהיא עשתה. ותציין את זה, מעבר לשכה שהיא תקבל, כל המתפלל על חברו נענה תחילה, אם היא תתפלל ותקדיש את זה לרפואת אוראל נתן, היא תראה איזה זכות היא תקבל גם על זה. מישהו, מהקומותיים האלה, עזרת נשים, עזרת גברים, מישהו שיקבל ראשון איזושהי קבלה. יפה, תגיד מה קיבלת, איזה קבלה שאתה מוכן לקבל על עצמך. לא, לא, אני לא אגיד לך שלום, אני לא רוצה להגיד דבר שאתה יהיה קשה עליך. מה שמך? מה שמך? יצחק בן. יצחק בן זהבה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותו, שיעמוד במה שהוא מקבל, מקבל על עצמו. אני רוצה בלי נדר, לקום במניין פה בכנסת. בעזרת השם, שמעתם, מקבל על עצמו להתחיל לקום בבוקר, להתפלל במניין, בבית הכנסת הזה, שבט? שבט אחים, עזרת השם, יקבל על עצמו. הקדוש ברוך הוא יזכה אותו, ייתן לו את הכוח הנדרש לעשות את זה, בעזרת השם יתמיד בזה יום יום, ומכאן יעלה ויצליח. אמן. הלאה, בא, מי מקבל על עצמו? זה יהיה לרפואת אוראל נתן בן אורלי. אתה לא יודע מה שעשית עכשיו לטובת הגאולה שלו. אתה לא מעלה על דעתך מה עשית עכשיו. הלאה, מי הבא בתור? מי עוד אחד רוצה לקבל קבלה? בבקשה. השם, השם? אליהו בן מרים, שמקבל על עצמו. חודש ימים קבל לעצמו יום יום להניח תפילין בבוקר בעזרת השם. קדוש ברוך הוא יזכהו בכוח שיתמיד בזה ויפתח את שערי ליבו בעזרת השם. בזכות זה יעלה מעלה מעלה ויעשה תשובה שלמה ומלאה. חזק וברוך, אמן. וזה יהיה לרפואת אוראל נתן בן אורלי. הלאה, מי עוד מקבל לעצמו קבלה? גם אשר יצא, ודאי, זה שמה. קודם כל, מי שעושה אשר יצר מובטח לו, שעושה אשר יצר עם כוונת הלב המילית מובטח לו, שלא יבואו קלקולים בגוף שלו. ברכת המזון, ברכת מעין השלוש, לעשות ברכה ראשונה, ברכה אחרונה, כל אחד, יש מיליון ואחד דברים, לקרוא כמה, אמרתי, כמה פרקי תהילים, פרק תהילים ביום, לעשות תפילת כל חי כל יום. יופי. אז ברוך השם, עשינו פה דבר גדול מאוד היום, אני ממש מאוד מאוד שמח. בעצם זה שקיבלתם את הקבלות האלה שעשיתם, גם עזרת נשים, גם אתם, זה מראה שדברים נכנסו בשמחה, וזה לא פשוט בכלל, בכלל.
זה אומר שהיה פה, הקדוש ברוך הוא היה פה ורצה ופתח את הלב שלכם שתקבלו את זה. זה מעמד גדול בעל זכות, זה לא איזשהו שיעור תורה לעניין הלכה. עשינו פה צעד גדול מאוד, יש פה כמה נשמות שהתעוררו עכשיו והקדוש ברוך הוא שומע אותם, יהיו רדומים רדומים, הקדוש ברוך הוא שומע אותם עכשיו. אשריכם ותעשו עם הצעד הזה משהו, וכל אחד יאמיר ויגיע ויאדיר, והקדוש ברוך הוא יפתח לו את הדרך. תודה רבה שזיכיתם אותי לעשות את מצוות זיכוי הרבים. תודה רבה למקום, לבית הכנסת שבט אחים. תודה לקהילה אלג'יראית של גבעת שמואל. תודה שבאתם, כיתתתם רגליים ביום שישי, ביום בליל שישי, וחנות שבת, אנשים עזרו פה בטח סירים על האש, באו ועשו. בזכות הזאת הקדוש ברוך הוא יזכה ויברך את כולכם בטוב. תודה רבה. בעיניך הריני בבניין ביתך.